לכולם, העונג והכבוד שלי הלילה להיות כאן במרימן, אוקוויל מרימן, בבית כנסת היפה והנחמד הזה. ואנחנו התחלנו, כידוע לכם, מחזור חדש של התורה, התחלנו פרשת בראשית אתמול, והרבה לא יודעים, אבל פרשת בראשית לבד זה 1400 שנה, רק הפרשה הראשונה. רק לצורך העניין, ספר ויקרא, כל ספר ויקרא זה חודש. כל הפרשות של ספר ויקרא זה תקופה של חודש, תורת כהנים. כל החוקים של הכהנים והקורבנות, כל זה היה תקופה של חודש בהיסטוריה של העולם. ספר דברים, 36 ימים. אלה הדברים אשר דיבר משה, אלה גימטריה 36, 10 פרשות, מדברים עד וזאת הברכה, 10 פרשות, 36 יום. אבל ספר בראשית, 2200 שנה, עד סוף ספר בראשית, עד ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, 2200 שנה. ופרשת בראשית לבד, מבריאת העולם ועד נוח, 1400 שנה. זה כבר מראה לך שהתורה זה לא ספר היסטוריה, כי ספר היסטוריה מחלק את ההיסטוריה לפרקים בצורה שווה. לא מדבר על פרק אחד על 1400 שנה, ואז 10 פרקים מדברים על חודש. זה לא הגיוני, נכון? אז אתה רואה שהתכלית של התורה זה לא ללמד אותנו היסטוריה, למרות שבי דה ווי, כדרך אגב, גם אנחנו למדנו הרבה היסטוריה מהתורה, כל מה שהיה, איך עם ישראל נהיה, מה מעמד הר סיני, יציאת מצרים שהיה קודם, כניסה לארץ וכו'. טוב. באמת אנחנו רואים כבר בפתיחת התורה, בראשית ברא אלוקים, בראשית בריאת הזמן. ברגע שהקדוש ברוך הוא ברא חומר, איך שנהיה חומר, התחיל ספירת הזמן. 1, 2, 3. כל העולם, כל הגלקסיות, כל המיליארדים של המיליארדים, גלקסיות וביליונים וטריליונים של כוכבים, השם הציב אותם במקומם, כולם התחילו להסתובב ולזוז, עד היום הם זזים במערכת קבועה. כל זה התחיל במילה בראשית. בראשית, in the beginning, בהתחלה. התחלה זה תחילה של זמן. זמן קיים רק במקום שיש חומר. והראיה, אדם הולך וחולם חלום, החלום זה 9 שניות. בתוך חלום של 9 שניות יש לו 6 חודשים של מאורעות. איך נכנס 6 חודשים ב9 שניות? סך הכל ישנת 5 דקות. איך בחלום הקצר הזה 6 חודשים של שיחות ונסיעות וכל מיני דיאלוגים עם אנשים, איך זה נכנס ב2 דקות או בדקה? הסיבה היא, הנשמה יצאה מהגוף, היא עלתה לעולם העליון. בעולם הזה הגוף משועבד לחוקי הטבע. שעה זה 60 דקות, דקה זה 60 שניות, שנה זה 365 יום וכן הלאה. אבל בעולמות העליונים, הזמן כמו פה, הוא לא קיים במציאות, אלא רק בסימולציה. אני אסביר. מה פירוש סימולציה? זה נקרא סימולטור, סימולטור. למשל, בחיל האוויר בארץ מלמדים טייסים איך לטוס על F-16. הם נכנסים לחדר, החדר הזה יש לו כל מיני מנופים, עולה, יורד, עולה, מרגישים שם כל מיני לחצים, רעש, כל מיני דברים רצים, זה נראה כאילו אתה טס, אתה נוגע בגז, התמונות רצות, זה דבר מדהים איך בנו כזה דבר, אתה ממש מרגיש שאתה טס, אתה טס מעל תל אביב, אתה רואה את הבניינים, אתה רואה כאילו מכוניות, הכל אמיתי. אתה טס מעל המדבר, אתה רואה עוד מטוסים באים, יורים עליך טילים, אתה צריך להתחמק, זה ממש קרב לכל דבר. עד כדי כך שאני בעצמי הייתי בחיל האוויר, שהטייסים היו יוצאים מהסימולטור אחרי 20-25 דקות, לא יכולים ללכת. היו נשארים ככה על הכיסא, אחד מהם, אני זוכר אותו, איזה בחור גבוה, ארז, היה אומר, תביאו לי איזה סיגריה להירגע. למה? 20 דקות הוא ישב בתוך חדר, כשאנחנו יושבים מבחוץ, אין כלום. יושבים, שותים קפה, מדברים, רק רואים את הקופסה הגדולה הזאת, עולה, זזה, מנופים, ככה עושים כל מיני דברים. והוא רואה כל מיני קולות ורעשים ומרגיש ג'י, והוא יוצא מזיע, והקסטה עושה לו פסים על הפנים. זה מדמה כוח ג'י. אתם יודעים, כוח ג'י, אתה מנסה להרים את היד, היד לא עולה, היד נהיית
פי תשע יותר כבדה, כי הוא שם לך משקולות על הידיים. ואתה מרגיש לחץ בחזה ולחץ בבטן, ואתה מקיא גם. יש כאלה מקיאים גם, יש להם שקית. מקיאים בזמן הטיסה. אחרי שהוא יוצא, שקט ודממה. לא היה בשמיים, לא היה ג'י, לא היה כלום. הכל סימולציה, אבל 100% אמיתי. ככה לומדים לטוס. מתי הוא עולה לטיסה? אחרי שהוא כבר היה הרבה שעות בסימולטור הזה, אז הוא עולה עם אותו טייס, הוא יושב מאחורה, ואחרי שהוא לבד, אז הוא מתחיל לטוס לבד. ככה לומדים. בעולם הבא, הרבה אנשים שואלים, איך יש גן עדן וגיהנום? הרי הגוף מת, הורדנו אותו הרגע לקבר, כיסינו אותו באפר. גיהנום זה לא באדמה. גיהנום בקבלה, בגמרא, מתואר כמקום כמו אושוויץ. תנורים, אש, אנשים צורחים, אש בכל מיני צבעים, מהלכים אכזריים, אנשים מקבלים שם מכות על כל העבירות שעשו, צורחים ואין שם רחמים. יש שבעה מדורי גיהנום, אחד, שתיים, שלוש, עד המדור השביעי שהוא התחתית הארץ, שהוא הנמוך מכולם, שהוא הגרוע מכולם. איפה כל זה? הגוף ירד לאפר והנשמה עלתה לשמיים, כמו שכתוב. פה בספר בראשית כתוב, ויצר השם אלוקים את האפר, את האדם אפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהיה אדם לנפש חיה. ובספר קהלת כתוב, הנשמה תשוב לבעליה כי הוא נתנה, והגוף יושב לאפר כי ממנו לוקח. וגם כתוב על רחל אימנו, ותצא נפש רחל ותמות רחל. רואים שמאבד זה יציאת הנשמה. איך שהנשמה יצא, הגוף נפל כמו גוש אבן, אין לו כלום, דומה. אז רואים את זה, עכשיו השאלה, אז איפה זה בדיוק האש הזאת? וגם איפה זה הגן עדן? מה זה גן עדן? תורה אומרת, יושבים צדיקים ועטרותיהם לראשיהם ונהנים מזיו השכינה. מה זה זיו השכינה? אנחנו לעולם לא נבין, בעולם הזה לא יכולים להבין. אבל דבר אחד אנחנו כולנו מבינים, שאם יש כזה דבר זיו השכינה, זיו זה כדבר שאתה מוצץ, נהנה עד הפיפה האחרונה. שזה דבר שאי אפשר לדמיין אותו בשכל, מבחינת עונג, רוחני, שהנשמה היא מתחברת עם בורא עולם שממנו היא באה, והוא נותן לה עונג רוחני במדרגה הכי גבוהה שאפשר לדמיין לנצח נצחים, אף פעם לא מפסיק. זה לא כמו עונג בעולם הזה. אדם למשל בעולם הזה עכשיו אוכל אוכל הכי טעים שיש בעולם. איזה הנאה יש לו, מוצץ את העצמות, האצבעות, איך הוא נהנה, 20 דקות נהנה, שתה טוב, מבסוט, התפוצץ. מפה ואנו רק סובר. אין יותר אדם. עכשיו תביא לו את אותו סטייק, עוד פעם, 2 קילו סטייק. לא, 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 מספיק, מחר, לא, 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 מה לא, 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 עכשיו יש לך עוד 4 כאלה. לא, לא, אני מפוצץ. שום דבר. אחד הלך עם חבר שלו לאיזה מסעדה, הוא היה אוכל, אוכל ואוכל. אז הוא אומר לו, נו תאכל עוד, אומר לו, התפוצצתי, זהו, לא יכול לאכול יותר. אומר לו, תעשה כמוני, תכניס אצבע לגרון, תלך לשירותים, תכניס אצבע עמוק לגרון, תקי, ואז תלך עוד סיבוב, נזמין לך עוד מנה. אומר לו, טמבל, אם הייתי יכול להזמין, להכניס אצבע לגרון, הייתי את המלפפון חמוץ הזה כבר מכניס. כבר לא נשאר מקום גם לאצבע. האוכל הגיע לו עד לאף. בקיצור, באיזשהו נקודה, ההנאה של האוכל נהפכת לסבל. אישה, אדם מאוהב באישה, חולם עליה, מה הכי קל לחודשים, התייחד איתה עכשיו. עכשיו הוא איתה יום, יומיים, שבוע. מה הלאה? באיזשהו שלב מתודאי, בסדר, מחר. מלוכה, מי לנשום? לא, לא, מה פתאום, אתה פה עוד חודשיים עכשיו, אתה לא זז מפה. באיזשהו נקודה זה גם נפח לסבל, גם לא גם לא. קנית השעון הכי יפה בעולם, אתה מסתובב שבוע כמו טווס, ככה עושה לכולם. אחרי שבוע, גם התרגלת לזה. קנית פרארי, התרגלת גם לפרארי. כל יום יורדת הענה. כל ההנאות בעולם הזה הן זמניות וגם שקריות, רק האדם לא יודע שזה שקרי. אבל זמני כולם מבינים.
שההנאות האלה עוד מעט הולכות מן העולם. אבל ההנאות בעולם העליון זה לא הנאות חומריות שהן זמניות, זה הנאות רוחניות, ולרוחני אף פעם אין סוף. התחלה וסוף יש רק בחומר. בדבר רוחני לעולם אין התחלה וסוף. מי ברא את הקדוש ברוך הוא? זו שאלה של תפירה, הוא תמיד היה. הוא אומר לך, אני הייתי בפני העולם ואני אחרי העולם. ואני מושלם ולא צריך כלום ולא צריך גם אותך. אז למה בראת אותי? רצונו של הטוב, מקור הטוב, רצונו להטיב. בראתי נבראים כדי להטיב להם. אבל מה? עשיתי להם מערכת חוקים בעולם הזה, עם יצר הרע, גוף ונשמה, מלחמה יומיומית נגד התאוות והעבירות. נתתי להם תורה מלשון הוראה, ספר הוראות, איך לחיות. נתתי להם את כל הכלים איך להיות צדיקים. ואם הם יהיו צדיקים, הם ייכנסו למקום הזה שמובטח לצדיקים, שזה נקרא עולם הבא, ועונג שאין סוף. ואם הם יהיו רשעים, הם ייכנסו למקום נורא והיום שנקרא כף הקלע, שכתוב ואת נפש הרשע יקלענה בכף הקלע. נפש זה לא הגוף. כולם מבינים, בקברים מה כתוב? תף, נון, צדיק, בית, היי. מה זה החמש אותיות האלו על הקברים? תה, נפש, נכון? תה, נפש, תהה נשמתו צרורה בצרור החיים, כן. תהה נשמתו צרורה בצרור, מה זה צרור החיים? זה מקום של חיי נצח. שהנשמה הזאת תלך לשם ותהיה שם ותחיל, זה מה שאנחנו מאחלים לו לאותו נפטר. אז כתוב, ונפש הרשע יקלענה בכף הקלע. שזה לא מקום נורא והיום. ומה בא אחרי כף הקלע? כניסה לגיהנום. ושם זה מכבסה, דרי קלין לנשמה, מנקים את הנשמה מכל הכתמים שנוצרו מעבירות. הנשמה זה דבר, זה אנרגיה אלוקית זכה. היא אף פעם לא תמות, אין לה מגבלות של ראייה, של שמיעה, כל המגבלות שלה היא רק בגלל שהיא בתוך הגוף. היא בתוך המוח, והאדם יכול לראות רק קדימה, אבל הנשמה רואה לכל ארבע כיוונים. מה הפירוש? כשאדם למשל מת מוות קליני, הנשמה יוצאת מהגוף לכמה דקות. ואז הוא מתאר לך את כל העיר, את כל האזור, את כל חדר בבית חולים, הכל הוא יודע. הוא אומר, איך, אבל אתה בקומה ראשונה, איך אתה יודע מה הולך בקומה שביעית בבית חולים? הוא אומר, אני עפתי פה. הנשמה שלי נכנסה דרך הקירות, עפה פה, ראיתי הכל, כל מה שקורה על הגג, בחלונות מבחוץ של הבניין, הכל הוא מתאר. אבל איך, אבל הנשמה, הגוף היה בקומה ראשונה, איך אתה יודע מה היה קומה שביעית? אומר, בקומה שביעית נפטר אדם בשם כך וכך בחדר 712, רופא עם שיער לבן ומשקפיים עגולות ואחות בלונדינית, כיסו עכשיו את הגופה, הכניסו אותו לחדר ליד. הולכים, בודקים, וואו, איך ידעת את זה? אני הייתי שם. הנשמה שלי הייתה בכל הבית חולים, שניות, עם רחפת, אין לה מגבלות, אין לה מגבלות של זיכרון, אין לה מגבלות שיכולה להיות בשתי מקומות בו זמנית. הוא יכול לתאר את הבית חולים ואת המקום של התאונה בהיי-ווי באותו זמן. אין לה נשמה מגבלות, זה כמו הקדוש ברוך הוא קטן. עכשיו, כשהקדוש ברוך הוא מכניס אותה בתוך הגוף, היא משתוקקת לתורה, לחסד, ליושר, למידות טובות, למעשים טובים. והגוף, הכל הפוך. סיגריות, סמים, סטייקים, בחורות, שקר, תאוות, לישון, עצלות, לא ללמוד תורה, עזוב אותי, תן לי כדורגל וספורט ולשחות. בקיצור, הגוף רוצה להיות בהמה, והנשמה רוצה להיות כמו שהיא אמורה להיות. וזה המלחמה של החיים, זה באמת עיקר הניסיון, כי מנסה השם אתכם לראות, את תשמור מצוותיי לו. מה גורם לאדם לא לשמור מצוות? התאוות הבהמיות. תאוות ממון. למה אדם רוצה הרבה כסף? הוא עובד כמו חמור, עובד, עובד, משקר, גונב, רב, מכות, עצבים, משפטים. למה כל זה? כי הוא רוצה שיהיה לו הרבה כסף. למה הוא רוצה שיהיה לו הרבה כסף? כסף, כסף מממש לתאוות. הוא יכול לקנות מכונים $300,000 בצ'ק. וילה של $5,000,000 בצ'ק. עוד מכונית ועוד בית ועוד ויקיישן ובגדים יפים ושעונים ובשמים ואוכל טוב ולאכול במסעדות טובות. בקיצור, הוא רוצה ליהנות מהרגע.
אף פי שבשכל יודע שכל זה יעבור כערב עין, כל העולם הזה. כולם יודעים, חיים נגמרים ברגע. חז"ל אומרים, העולם הזה כערב עין. איך העין? מה זה ערב עין? מצמוץ ונגמר. אחרי שאתה יוצא מן העולם ואתה מסתכל אחורה, החיים נראים לך כמצמוץ. ואז אתה אומר לעצמך, וואו, כל כך הרגתי את עצמי בשביל 5 דקות ענה פה ו10 דקות שם ושעה פה. מה, על זה הפסדתי את חיי הנצח? על לנסוע בשבת לכדורגל או לים, או על להשאיר איזה סיגריה מטומטמת, או לראות איזה סרט? על זה חיללתי שבת והפסדתי את הנצח שלי? אדם לא סולח לעצמו לנצח, הורג את עצמו. עכשיו הוא צריך גם להתנקות בגיהנום, וזה כאב מוות ואיסורים. בקיצור, רבותיי, כל זה נובע מזה שהאדם הוא בור ועם הארץ. הוא לא לומד תורה, הוא לא מבין מה אמת, מה שקר, מה כדאי, מה לא. הוא משקיע על גרוטאות. משקיע, אתם יודעים כמו מה זה? אני אגיד לכם כמו מה. יש איזה בחור אחד שאני זכיתי לקרב אותו, והוא נכנס לעבוד במניות. זה נקרא day trading. day trading. עכשיו הוא נכנס, הוא עובד שבוע במשרד אצל אחד שאני מכיר, בעל משרד בקווינס. הוא אומר לי, אתה לא מאמין, אני כל יום עושה כמה אלפים. רק התחלתי, כבר עשיתי זה $10,000 רווח. המשרד לוקח 60%, אני לוקח 40%, לא זוכר בדיוק את האחוזים. אמרתי לו, וואו, אז בקצב הזה תוך שנה תהיה עשיר גדול אם אתה מרוויח כמה אלפים כל יום. זה היה בערך 18 שנה המעשה הזה, משהו כזה. אחרי שבוע הוא מתקשר אליי, הוא אומר לי, אתה לא תאמין. איזה מטומטם אני, אני אומר לו מה? אומר, זה לא היה על אמת, זה היה דמו. זה רק מקלט, לא נתנו לי באמת גישה לסטאק מרקט. אני חשבתי שאני קונה ומוכר. זה רק מערכת בתוך המשרד. היא לא באמת שולחת את הפקודות לבורסה, אבל היא מדמה, אם המניה עולה או יורדת, אז אתה אומר, עכשיו רואה ירוק, הרווחת $3,000 על המניה הזאת, ו-2,000 הזה וזה. ואני כבר חשבתי, עשיתי זה $10,000 בכמה ימים. זה החיים של החילונים. על כל דמיונות. יהיה לי ויבנה, אני אבנה ואני ארוויח ואני אתקדם ואני אקבל קידום ואני אשחקן, אני דוגמני ואני מפורסם וישתחוו לי ויבקשו ממני חתימות ואני אהיה זמר הכי טוב ואני אהיה ככה ואני הכי יפה בעולם. בסוף שמגיעים לבית דין של מעלה, אדם לא יודע איפה לקבור את עצמו מהבושה. כי שם כל האמת מכה בך ברגע, בום. פתאום אתה רואה את כל השקרים שלך, ואת כל כמה אנשים פגעת בהם, כמה אנשים הרסת אותם, איך אף פעם לא לקחת אחריות. וכל זה אנחנו נלמד מהפרשה שקראנו אתמול. תכף נראה איך זה מתקשר לפרשת בראשית. כבר בהתחלה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הפריד בין המים, עשה שמיים. מה זה שמיים? שם? מים. יש מים בארץ, יש מים מעל השמיים. טוב, אחרי זה, אחרי שהקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם, את כל החיות, דגים והכל, מגיעים אנחנו ליום רביעי עכשיו. יום רביעי כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את המאורות הגדולים, דהיינו השמש והירח. אז באמת, אנחנו יודעים שהשמש היא הרבה יותר גדולה מהירח, והשמש היא מהירה, אבל הירח הוא רק מחזירו. שמש מהירה על הירח, והירח הוא כמו מראה, מחזיר לנו את האור. וגם כולם יודעים שאם תבדוק את הגודל של השמש, הוא פי 1,000 מכדור הארץ, וגם הרבה יותר גדול מהירח. אז איך התורה קוראת להם שני המאורות הגדולים? אז באמת אפשר להגיד, לעינינו הם נראים אותו דבר. אז אנחנו מסתכלים עליהם ביחד לשאר הכוכבים, זה שניים גדולים, זה מה שאנחנו רואים מקרוב, עכשיו אנחנו רחוקים. כרגע זה נראה לי גדול, אבל יש בזה סוד. באמת שהקדוש ברוך הוא ברא את שניהם, הוא ברא אותם אותו דבר. שניהם אותו גודל ושניהם מהירות. בא הירח, משמע המלאך שממונה על הירח, בא אומר והקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אי אפשר שני מלאכים בכיפה אחת. או שאני שולט, או השמש שולטת. אי אפשר שניים. זה לא עובד שיש שני בוסים באותו מקום. אחד אומר ככה, השני מבטל. אמר הקדוש ברוך הוא ללבנה, נכון, כיוון שכבר התלוננת, אני ממעט אותך. מקטין אותך, ואין לך יותר כוח לתת אור.
עכשיו אנחנו לומדים מהמדרש הזה דבר נפלא. קודם כל, הקדוש ברוך הוא כדי לפייס את הלבנה, נתן לה את צבא השמיים, את הכוכבים. וגם הבטיח לה שלעתיד לבוא אחרי שיתוקן העולם, אחרי ביאת משיח, הלבנה תחזור לגודל המקורי שהיא הייתה בו. ויש לנו שאלה, אנחנו אומרים בברכת הלבנה כל חודש, כשאנחנו עומדים, מסתכלים על הירח ועושים ברכת הלבנה, כאילו שלבנה, מה אנחנו אומרים בברכה? ששים ושמחים לעשות רצון קונן. שהשמש והירח הם ששים לשרת את מה שהשם אמר להם לעשות, המאורות, יוצר אור, חושך וכו'. אז השאלה היא, כשאתה נותן עונש לילד ואתה אחרי זה אומר לו בוא תעשה בשבילי משהו, הוא עושה את זה בשמחה או שהוא עושה את זה בעצבים? אם עכשיו לקחת על הילד שלך את האופניים, איציק, אין אופניים השבוע. תביא את האופניים, תכניס אותם לחדר. לא עברו 20 שניות, לך תכין לי בבקשה איזה סנדוויץ'. הוא מבסוט או לא? בחוסר חשק, נכון? כי הוא עצבני עליך. נתת לו עונש. אז איך הירח שמחה לעשות את רצון השם אחרי שהוא נתן לה כזה עונש? מה עשות? פה אנחנו לומדים יסוד חשוב מאוד לחיים. מה היסוד? יש לך ילד, אתה נותן לו עונש, זה לפעמים מאוד הכרחי. כתוב יד ימין מקרבת, יד שמאל דוחה. חוסך שבטו, שונא בנו. מי שכל הזמן רק מלטף וזה, ואף פעם אין עונש, ואף פעם לא צועק עליו כלום, הילד הזה יצא עצלן, סוציומט, פרזיט, כפוי טובה, עצלן, לא עושה שום דבר. לא מועיל בכלום וגם הרסת לו את החיים. אתה חייב להכניס אותו לדיסציפלין, למערכת שהוא ידע, יש שכר, יש עונש, כדאי להיות טוב, תשפר אותו כשהוא עושה טוב הרבה, תן לו הרבה מחמאות, תן לו חשק להיות עוד יותר טוב, אבל במידה שהוא פושע ועושה דברים לא בסדר, אתה חייב יד תקיפה איתו, אם לא הלך עליך. בגיל 16 הוא כבר יהיה מרקומן, ורק מעניין אותו בחורות ודברים, ולא קם בבוקר, וזה 90% מהילדים פה באמריקה הם ככה. את המגבת הם לא מרימים אחרי המקלחת, זרוק על הרצפה, בגדים, הדברים שלהם, תחתונים, חולצות, הם מחכים שהעוזרת תבוא מחר להרים. או לא נעים לו להתכופף, להרים את זה, לשים בסל של הכביסה. שום דבר, בחיים לא החליפו סדים, בחיים לא עשו כביס, כלום הם לא יודעים. יום אחד הם יוצאים מהחממה, ואז הבומבה של החיים הם מקבלים, נכנסים לדיכאון, וגם ההורים הרי לא יממנו אותם לנצח, יום איזשהו שבא הם צריכים לעבוד בעצמם, הם התרגלו לחיים של נסיכים, וגמרת להם על החיים. אז אתה חייב יד תקיפה איתם, אין ברירה, מגיל קטן. הרבה אהבה, הרבה מחמאות, דוגמה אישית, אבל יש פה מערכת חוקים פה. אתה לא יכול להיות עכשיו בהמה. אתה בן אדם, אתה צריך לעבוד, ויש בורא לעולם, ויש אמת, ואתה צריך לעבוד על עצמך וכו'. טוב, זה ככה התורה אומרת. אבל גם שצריך לתת עונש למישהו, אם זה בן שלך או פועל שלך או לא, מישהו שהוא תחתיך בעבודה, תלמד מהקדוש ברוך הוא שתי יסודות. תן את העונש. עונש צריך לקבל, אין מה לעשות. אבל אל תיתן לו לאבד תקווה לעולם. זאת אומרת, קודם כל תפייס אותו באיזה משהו. תראה, אני אפטר אותך מהתפקיד הזה, אבל אל תדאג, שם אני אתן לך עוזר, הוא יעזור לך וזה, זאת אומרת, הנה, אני עדיין איתך. אני לא סוגר לך לגמרי את הדלת. ואם תחזור בך ותהיה צדיק, תעשה תשובה, אני אחזיר אותך למה שהיית פעם. תן לו תקווה. אם גמרת עליו, הוא פורק עוד לגמרי. אסור לך לנתק אותו, לזרוק אותו מהבית, זה חורבן. עזוב אותי, נס לי ממנו, יעוף מפה, לך תקחי בחור, הולך לחברים שלך הזאת. תוך חודש הוא יהפוך לך לראש המאפיה. אני תקיף איתך, אבל תראה, אני עדיין עוזר לך. הנה, נתתי לך עונש, לקחת לך את האוטו, ונתן לך כסף למוניות, לאוטובוסים, לאובר. קיבלת, יצאת מהנוחיות שלך, אתה צריך לחכות עכשיו למוניות, אבל אני עוזר לך, כי אני עדיין איתך, כי אכפת לי ממך. ככה כשמוכל עשה פה זה, כל המדרש הזה זה ללמד אותנו איך להתנהג. וגם עם אדם הראשון, למדנו דבר מאוד מעניין. הקדוש ברוך הוא נתן לאדם הראשון עונש גדול שהוא אכל מהעץ, אבל איך זה היה? אנחנו רואים בפרשה, הקדוש ברוך הוא בא לאדם הראשון אחרי שהוא אכל מהעץ, הוא אומר לו, תגיד, אייכה? זו השאלה הראשונה שהוא שאל אותו, איפה אתה? מה, השם לא יודע איפה הוא? תחבא.
שמע את השם בגן, השם שם אותו בגן עדן, לטפל בעצים, אמר לו, מהעץ הזה אל תאכל. הרי ברור שאם אדם נותנים לו וילה של 60 חדרים ואומרים לו, כל החדרים שלך לחדר הזה אל תיכנס. הדבר הראשון שהוא חושב איך אני נכנס לחדר הזה. זה הרי ברור מה, שהם לא מכיר מה זה בני אדם. זה היה ברור שהוא ייכנס ויוכל מהעץ הזה. אמר לו, כל העצים שלך זה אל תיגע. הוא חייב לגעת. מה באמת המדרש אומר? שאחרי שיש מחובה והתחיל איתו דין ודברים, הוא אומר לו, תגיד, איפה אתה? אומר לו, תגיד, מן העץ אשר אמרתי לך לא לאכול, אכלת? מה השם שואל אותו עכשיו את השאלות האלה? מה, השם לא יודע? יש דבר שהיפלא מהשם דבר, יש משהו שהשם לא יודע. עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, אין שנייה שנעלמת ממנו. הכל בהשכחה, לקחו את השערה, כל דבר בעולם, כל פעולה, כל תזוזה, כל מילה שיוצאת, הכל מושגח. אם השם היה באמת שנייה בשנה נרדם, שנייה, אם הייתה מציאות כזאת, ששנייה הוא כאילו סגר עיניים ולא ראה מה קרה בעולם, כל העולם היה נחרב. כל מערכת הצדק בכל העולם הייתה מתמוטטת. כי אולי באותה שנייה אחד הכניס את מישהו אגרוף והוא לא ראה את זה, ומפה עכשיו הוא מישהו הזה הגיב, השם רק ראה את התגובה, הוא לא ראה את האגרוף. אז הוא כבר לא יכול לדון דין אמת. הוא לא רואה מי התחיל. שנייה אחת משנה את זה, לכל פעולה יש תגובת שרשרת, זה נקרא אפקט הפרפר. פרפר מזיז את הכנפיים שלו פה עכשיו, פה במרילנד, ועוד חודש זה ישפיע על אנשים בארץ ובסין. זה ממשיך וממשיך ויוצר את זה, זה דבר מדהים. איזה דבר זה על כל העולם, כל הבריאה. אז ודאי השם יודע איפה הוא, אז הוא ידע גם איפה לבוא אליו. אומר לו, אייכה. אחר כך הוא שואל אותו, האם אכלת מן העץ? מה הוא עושה? הוא אומר, האישה שנתת עמדי, היא עשתה לי את זה. בהשמטה, היא שכנעה אותי לאכול מהעץ. הוא בא לאישה, לחווה, אכלת מהעץ? הנחש אישיה לי. הנחש הערום הזה, הערומי, הוא שכנע אותי. כשהשם בא לנחש, הוא לא שואל אותו כלום, ישר קילל אותו בשלוש קללות. אתם יודעים, העומק שבתורה הוא אינסופי, אינסופי. על כל פסוק אפשר שנה לדבר. לא מגזים, שנה נטו, רצוף. אנחנו יכולים לדון עליו מאלף היבטים. קודם כל, הרי ברור פה שיש יסוד גדול מאוד מסתתר פה. שהאדם, כשהקדוש ברוך הוא בא לאדם ולאישה, לאיש ולאישה, הוא מתחיל איתם בשאלות. הדברים שהוא כבר ידע את התשובות. כשהוא בא לנחש, ישר הפציץ בו, בום, עונשים. לא שואל אותו, תגיד, אתה שכנעת את חווה לאכול מהעץ? הוא לא שואל אותו, איפה אתה? מן העץ אשר אמרתי לא לאכול, אתה שכנעת אותם לאכול? הוא לא אומר לו את זה. אז למה? מי יכול להגיד לי מה ההבדל? מה ההבדל? למה אצל אדם הוא שואל אותו שאלות? התשובה היא, רבותיי, יש יסוד חשוב בחיים. הקדוש ברוך הוא אומר, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. ושב השם אלוקיך וריחמך. היום שאתה תשוב מפשעך ומהחטאים שלך, אחרי שאתה תעשה תשובה, תשובה מלשון לשוב, אז אני ארחם עליך. ויש לנו כלל ברזל, מודה ועוזב ירוחם. תזכרו, שלוש מילים קריטיות. מודה, א', מודה, ב', עוזב, ג', ירוחם. מה זה? מודה קודם כל בעוון. קבל אחריות. חטאתי, עוויתי, פשעתי, צודק. לא מסתיר את חטאי. את חטאי אני מזכיר היום. מי אמר את זה? מי אמר? שרה? איך שהוציא אותו מהכלא, הביא אותו לפרעה, הוא שכח מי יוסף. אמר ליוסף, אמר לו, אותך יקדמו ואת שר האופים יתלו על העץ. פתאום כשפרעה היה לו את החלומות, מה הוא אומר? את חטאי אני מזכיר היום. וזה מה שאנחנו אומרים בסליחות. בן אדם מה לך נרדם, קום קרא לאלוהיך. מה אתה עכשיו יושב? קום, תקרא. כן, מה אנחנו אומרים? אבוננו, איך כתוב שמה? כתוב שמה בפסוק, כי שמנו כזב מחסנו.
אנחנו מסתתרים מאחרי הכזב, וזה הדבר שהכי הרבה אנחנו שונאים. אלא הדבר הראשון שהשם אוהב, זה שאדם מיד מודה, צודק, טעיתי, צודק, אני השם, אני מקבל על עצמי אחריות, זה בגללי, זה באשמתי, אפילו שזה עוד השמים, אני השם, זה דבר גדול מאוד, מודה. ועוזב, עוזב, אני לא אעשה את זה שוב, אני עוזב את החטא, לא אחזור על זה שוב. אז יבוא הירוחם, אין ירוחם בחינם, אבל צריכים לדעת דבר אחד, החטאים משנים את המציאות. אני אסביר. בן אדם עכשיו נוסע עם GPS, Waze, אומר לו צא בנגזית 48. הוא עכשיו מנמנם, הוא מתעסק בטלפון, הוא דיבר בטלפון, הוא לא מרוכז. מסתכל שם הדברים שאסור להסתכל. ברגע שהוא פספס את היציאה, מה קורה ב-GPS? Recalculating. נתן לו כל הדרכים העתידיות השתנו. לא רק דרך אחת השתנתה. עכשיו הוא אומר חצה באקזית 49, נכון? אבל גם משם כבר כל הדרכים השתנו, וזה לא אותו דבר. צריך לחזור לצד השני של ה-highway ולצאת מכביש אחר. זאת אומרת, ברגע שעשית טעות בחיים, מפה והלאה החיים שלך לעולם לא יהיו אותו דבר. אז מה זה הדבר הזה של תשובה? הרי תשובה היא מתקנת. היא מוחקת את האבונות, כן. את העונש יכולה להציל אותך בעולם הבא מהעונש. והקדוש ברוך הוא מוחה לך על העוון. וגם דברים שצריך לקבל, אתה לא מקבל. אבל את המציאות, את הנעשה אין להשיב. אני אסביר. אם אדם עשה עכשיו הרבה עבירות עם הידיים שלו, יום אחד השם החליט, מידה כנגד מידה, הכניס אותו לתאונת דרכים, קרתו לו יד. אין לו יד. עכשיו הוא רק עם יד אחת. קשה מאוד, אתם יודעים מה זה? איזה חיים זה, רק עם יד, היד שהתרגלת הייתה לכתוב, לעשות זה, אפילו לשירותים אתה לא יכול ללכת. כולך עכשיו אתה צריך ללמוד מחדש, לכתוב בשמאל, כפיות בארץ הסיוטים. אז נגיד שהבנת שקיבלת עונש על כל העבירות שעשית עם יד ימין, הבנת, היית בשיעור, הדרשן אמר, הכל מה שהשם עושה זה מידה כנגד מידה. אין איסורים בלא עוון. אם קיבלת פצצה בחיים שלך, והשאלת אותה לעצמך, וזה התפוצץ לך בפנים. לפעמים זה לוקח 20 שנה, אבל זה הכל אשמתך. הקדוש ברוך הוא לא איזה סדיס שיושב בשמיים ונהנה להתעלל בבני אדם, הרי התורה מזהירה מזה. אפילו בבעלי חיים אסור להתעלל. צער בעלי חיים דאורייתא. מי שלא מאכיל את החיות שלו לפני שמאכיל את עצמו הוא פושע. אז התורה אכפת לה מעכבר, מתרנגול. אז היא לא אכפת לה מבני אדם, הרי כתוב ורחמיו על כל מעשיו. שהקדוש ברוך הוא אכפת לו אפילו שהגויים טבעו בים, הקדוש ברוך הוא אמר למלאכים, מעשי ידיי טובעים בים ואתם אומרים שירה? מה, אתם שרים ושמחים? מילא עם ישראל, זכותם להגיד שירה. הם יצאו מהשואה שהייתה במצרים, הרגו להם ילדים, עינו אותם שם, עבדו שם מעל 80 שנה בעבדות. אז עכשיו הם רואים שהמצרים הנאצים האלה טובעים בים, אז הם שמחים. הם משבחים אותי שנתתי להם מה שמגיע להם. אבל אתם מלאכים, שותפים שלי פה בבריאה, מה אתם שמחים? הבריאה נהרסת, אנשים מתים. זאת אומרת, רואים שאפילו על הנאצים האלה, המצרים המוצחים, שהקדוש ברוך הוא הטביע אותם בים, סוס ורוחבו רמה בים, גם כאב לו עליהם. אז קל וחומר על כל אחד אחר, וקל וחומר על הצדיקים, כן? אז ודאי שהשם לא מתעלל באף אדם, ואף אדם לא מקבל סתירה, אלא אם כן הוא מגיע לו 100% לקבל את זה. ואחד הדברים הכי חשובים בחיים להגיד, יפה השם דנתנו, יפה השם גזרת עלינו, לך השם הצדקה, ולנו בושת הפנים. פסוק בסליחות. וזה לא סתם אומרים את זה בסליחות, כי אנחנו מקבלים על עצמנו את הדין. מי שמתלונן ומתמרמר, יחטוף עוד יותר. למה לחוצפה? וזה פסוק מפורש. הנני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי. על החוצפה שאתם אומרים, אני צדיק, אני לא חטאתי, אני לא אשם, זה לא אשמתי, זה היא אשמה, על זה תקבל יותר עונש מעל העבירה עצמה. וזה מה שקרה לאדם הראשון. הקדוש ברוך הוא בא אומר לו, אכלת מן העץ? הקדוש ברוך הוא ציפה שהוא יגיד, אכלתי, טעיתי, היה קשה לי. הייתי מת לאכול, הייתי סקרן, אני מצטער, זה לא יקרה שוב. זה לא מה שהוא אמר. מה הוא אמר? נגלגל את האחריות לאישה.
זאת אומרת, אתה השם, אתה הבאת לי אישה. מה הבאת לי אישה? הכתיע אותי. חז"ל אומרים, כפוי טובה. השם נותן לו את האישה הכי יפה בהיסטוריה, שהוא עיצב אותה בעצמו. תאר לך איזה יפהפייה היא הייתה חווה. אין, לא, כתוב כל אנשים בפניה כמו קוף. תקח את האישה הכי יפה בעולם, איך כולם משתגעים, יואו, איזה יופי, איזה יופי. היא כמו קוף בפני חווה. כשמחוי צוות חווה, יכול להיות יופי יותר גדול מזה? ומה הוא אומר? היא אשמה. באים לחווה, מה היא אומרת? הנחש אשם. שניהם נענשו. אחרי שהם חזרו בתשובה, 130 שנה אדם עשה תשובה, הוא סירב להביא ילדים. הרי נולדו לו קין והבל, קין רצח את הבל, אז הבל הלך. עכשיו קין, אחרי 7 דורות, השם מחק אותו ואת כל הצאצאים שלו, לא נשאר מהם זכר. אז זהו, אין לאדם המשך. נקטעה השושלת. רק אחרי 130 שנה הוא הוליד את שט. הוא נפטר בגיל 930. אבל אחרי 130 שנה הוא הוליד את שט. 130 שנה הוא סירב לבוא על חווה להוליד ילדים. אמר, לא מגיע לי. והיה בתעניות וכו'. וכתוב שלפני החטא, המלאכים היו צולים לו בשר, ומטפלים בו, הוא היה בגן עדן. ואחרי החטא, עכשיו שהוא חזר בתשובה, הקדוש ברוך הוא ביטל את העונש? לא, כי העונש זה מציאות כבר, זהו. בזיעת אפיך תאכל לחם עד היום הזה. כל צאצאי האדם הראשון מביאים את הפרנסה בעצבים, בדמעות, בכאב לב, במשברים, בעוגמת נפש. אין יום אלא עוגמת נפש. גם השיר הכי גדול, מרבה נכסים, מרבה דאגות, בעיה פה, נזילה שם, ביקורת מהממשלה, פועל לא הגיע, מנג'ר גנב, גירושין, אשתו רוצה חצי מהביזנס, המתחרים שלו טובים, אין סוף. להביא את הפרנסה גם לאלה שעושים מיליונים, קשה מאוד. זה הרבה עוגמת נפש, וזה הכללה שאדם קיבל. בזיעת אפיך תאכל לחם. והאישה גם כן קיבלה כללה, א', בצער תלדי בנים. היית צריכה ללדת, הילד נולד כמו בן 20, כמו החיות. ראיתם פיל שיולד? איך שהפילה יולדת, הפיל אחרי דקה היא בועטת לו בראש איזה 2 בעיטות, הוא קם, מתחיל ללכת, נגמר. לא חיתולים, לא גידול, לא כלום, לא משלח אותו לגנון, תביא לו זה, כלום. ראיתם דיר? דיר, צבי, יולדת. נולד לך איזה עופר קטן, אחרי כמה שניות, מדדה קצת בגינה, ומחורת אתה כבר רואה אותו נותן ספרינטים, אצלנו במונצי יש הרבה כאלה. אתה רואה הוא רק נולד קטנצ'י כזה, כבר מתחיל לקפץ, רץ. אין מה ללמד אותם, אין כלום. נולדו, יאללה. אני אומר, תוך שבוע הם בביזנס כבר. וככה זה היה אמור להיות בני אדם. אלא מה? העונש האישה בצער תלדי בנים. כאבים, הריון, צורחת, משתוללת, מקללת. מה זה? היא לא זוכרת אחרי זה, מרוב הצער והכאב. וגם צער גידול בנים. לגדל ילדים זה הדבר הכי קשה שיש. זאת אומרת, מה רואים מפה? מה שהשם קילל כבר את האדם וחווה, נשאר לנצח. אין, המציאות לא חזרה אחורה. המלאכים לא חזרו. האדם היה גדול, ענק, כולו ציפורן. לא היה אור, האדם לא היה צריך למות. לא היה אור כזה שמזדקן וקמטים, כולו היה ציפורן. מחוסץ כמו יהלום, הוא היה בוהק, הכיף שלו היה יותר מבריק מהשמש, חז"ל אומרים. המלאכים חשבו שזה הקדוש ברוך הוא שהם ראו אותו. וואו, הנה השם התגלה לנו. מרוב שהוא היה מרשים, ענק, מרשים, מדהים. אחרי החטא התקטן, והקדוש ברוך הוא השאיר לו רק קצת ציפורניים זכר למה שהוא היה. בגלל זה גם כשגוזרים ציפורניים, אסור לזרוק אותם על הרצפה, למה השינדלדים, החיצונים, הכוחות הטומאה נחזים בציפורניים. כי זה, הם מקנאים באיך האדם היה פעם. ואחרי זה הם נחזים בציפורניים, ואז עוברת על זה אישה בהיריון, ובגלל זה היא מפילת הילד. מה הקשר בין ציפורניים שזרקו ברחוב לבין אישה בהיריון שתלך על הציפורניים האלה? מה אומרת חסיד? מאבד אותם מן העולם, שורף אותם, שלא יישאר מהם זכר. צדיק עובר אותם עמוק, שגם לא ימצאו אותם. בימינו זורקים אותם בשירותים, פותחים את המים. רשע זורק אותם ברחוב.
היום אנשים אפילו לא יודעים מזה, אני לא יודע אם אפשר לקרוא להם רשעים, זורקים את זה בגלל שהם לא מבינים שזה מסוכן. אבל מה הסכנה? כי אישה בהיריון כתוב שמלאך מלמד אותה את התורה, 9 חודשים מלמד את התינוק בבטן, עכשיו היא עוברת עם המלאך בתוך הבטן, מלמד את התינוק את כל התורה, באור רוחני גדול מאוד על הנשמה של התינוק, ואלה הכוחות הסטרח והתומה שאוכלסים בציפורניים, שרואים כזה דבר, בום, ישר מזיקים, הם נקראים מזיקים בלשון חז"ל. כל הנזקים זה הם עושים. אתם מבינים? אז זה נקרא סטרחה. מה זה סטרחה? רק כוח אחר. הכוח של הטומאה. כמו שיש לקדושה כוח, גם לטומאה יש כוח. איפה רואים את זה בתורה? משה זורק את הנחש, את המקל נהיה נחש, והאם החרטומים הצמאים, הרשעים, עובדי עבודה זרה, זורקים את המקלות, נהפכים לנחש. איך יכול להיות כאלה רשעים עושים כאלה קסמים? אין הבדל. כוחות הטומאה עושים טוב, כוחות הקדושה עושים טוב. משה ובלעם, שניהם עושים דברים. למה אלה כנגד אלה ברא השם כדי לא להפר את הבחירה של האדם? כוחות הצדיקות וכוחות הרשע תמיד יהיו 50-50. יהיה לך רבנים מקובלים צדיקים שעושים מופתים וגוזרים זרות ופתאום קוראים לך ניסים, אותו דבר איזה מקשף ערבי טמא, עובד אלילים שחי עם האתון שלו ובועל איזה בעל חיים, אותו דבר עושה לך כל מיני כישופים. איך זה יכול להיות? כי אם רק הצדיקים עושים ניסים והרשעים לא עושים כלום, אז בטח כולם יהיו צדיקים. אין פה ניסיון בכלל. אבל ברגע שרואים שיכול להיות צדיק מיליונר, אבל יש גם רשע מיליונר. יש צדיק נכה, יש גם רשע נכה. יש צדיק חי חיים קצרים, יש רשע חיים חיים קצרים. אין כזה דבר צדיקים, כולם מאריכים ימים, כולם עשירים, כולם בריאים, כולם נשואים באושר, כולם יש להם ילדים מוצלחים, כולם נהנים מכל רגע החיים, והרשעים רק שחור יש להם בעולם. אישה רעה, ילדים רעים, צרות, בעיות, אלימות, קללות, עוני ומתים צעירים. אין כזה דבר. אם ככה היה עולם, לא היה בחירה בכלל. אפילו הגויים היו תלמידי ישיבות, כולם. מה אתה עושה פה? פה מרוויחים הכי הרבה. מיד רואים את התוצאות. אלה השם בלבד את העולם. למה קוראים לעולם הזה עולם? מלשון העלם. הכל פה תעלומה, נעלם. זה קוראים לעולם. למה קוראים לאדם אדם? כי הוא בא מהאדמה. הבנתם? למה קוראים לנחש נחש? כי נחש, לפני שהוא מתקיף, הוא קודם כל נח, אחרי זה הוא חש. שני מילים, נח, עוצב, ככה מרים את הראש, קופה, ובום! שנייה, גמר עליך. זה, לכן קוראים לו נח, חש, נחש. מי נתן את כל השמות האלה בעלי החיים? כתוב פה בפרשה שהאדם הראשון קרא לחיות בשם שלהם. השאלה היא, למה הקדוש ברוך הוא לא קרא לחיות בשמות? לאדם הוא קרא אדם ולחווה הוא קרא חווה. למה הוא לא קרא לחיות בשמות? אלא הוא נתן לאדם שכל שהוא יקרא לחיות בשמות שלהם. ויקרא האדם שמות לכל הבהמה ולעוף השמיים ולכל חיית השדה, ולאדם לא מצא עזר כנגדו. לאדם אין עדיין בת זוג, כל החיות זכר ונקבה, ואדם לבד. ויפל השם אלוקים תרדמה לאדם, וישן, ויקח אחת מצלותיו, לקח ממנו DNA, עשה לו קלונינג, רק בגרסה נשית. כן, את אשר לקח מן האדם וכו', וברא ממנו את האישה. ואיבן השם אלוקים את הצלע, מה זה איבן? מכאן חז"ל אומרים שנשים יש להן תבונה יותר מגברים. בינה, בינה יתרה. למה? השם עשה של האישה את החוש השישי להריח אנשים. אתה מביא את השותף שלך לבירה, מריחה אותו. אחרי שהוא הולך, איציק, לא מציע לך לעשות אותו ביזנס, לא מוצא חן בעיניי. עוד שנתיים תבין שהיא צדקה. למה? יש לה חוש רגשי שאין לך. אתה עובד עם שכל הכל, לנשים יש בינה יתרה. אז השאלה היא, אתם יודעים, בברית מילה יש עניין שהסנדק יחזיק את התינוק. אז בוחרים תמיד אדם צדיק. כמה שאדם יותר צדיק, יותר טוב לתינוק. הוא יורש ממנו תכונות.
אם הוא ישר, אז הוא יהיה ישר, אם הוא ענב, הוא יהיה ענב, אם הוא אוהב תורה, אז הוא יהיה אוהב תורה. בדרך כלל זה משפיע על התינוק. ראיתי את זה אלפי פעמים כבר. תלוי מי אתה שם צעיר, אתה שם מחלל שבת, אפילו אבא שלך, כן, הוא לא יודע, הוא מחלל שבת, אוכל טרפות, ועושה נזק בלתי הפיך לתינוק. בעיה, אין מה לעשות. מצד אחד אתה צריך לבית האבא, אתה לא רוצה לפגוע בו, מצד שני אתה דופק לילד שלך את החיים. אז הרבה פעמים ניסו לפייס את האבא, בוא אתה תעשה את זה, ותעשה את זה במקום, וככה, וזה טוב. הרבה הורים הם ענבים, לא אכפת להנפך, האבא החילוני בעצמו רוצה שיהיה צדיק. תן לבבא סאלי, עזוב אותי, מה אתה נותן לי? תן לאב הזה, תן לזה. הרבה חילונים מכבדים, אבל יש כאלה כופרים רשעים. בכוונה הוא לא רוצה. מה פתאום אתה תתן לרב, אתה גמרת אצלי, אני לי הסנדר. הלך, הלך עליך, איך אומרים? אז הרבה פעמים קרה מקרים כאלה, שהרבנים השתות התפללו בזמן הזה שהמידות הרעות של אותו גאוותן לא יעברו לתינוק המסכן הזה. אבל אני שואל אתכם שאלה. מה יותר חשוב? בברית מילה יש שלושה עניינים. יש לך אחד שהוא הסנדק, יש את המועל, יש ארבע דברים. מועל, סנדק, אחד ששם את התינוק על הכיסא של אליהו, וגם לוקח, לפעמים נותנים את זה לשני אנשים, מן הכיסא. ויש את זה שקורא את השם של התינוק. מכל הארבע, מה הכי חשוב? כמובן, כמובן, אנחנו משתדלים לעשות הכל על הצד הכי טוב שיש. מועל הכי טוב, הכי צדיק, תלמיד חכם, הרב אלבז או הרב יצחק הכהן, זה מועלים, אגדות. מלו אלפי תינוקות בירושלים, אנשים צדיקים גדולים, גדולי עולם. אז זה זכות ענקית שבא לך כזה מועל. זה לא פשוט. אז זה חשוב מאוד, מועל ירא שמיים, צדיק, לא בא בשביל כסף, לא מעניין אותו, הוא לא רוצה גם את הכסף. זה דבר אחד, תפלל לך גם על התינוק, בבודק אותו אחרי וזה. טוב, זה מועל, חשוב מאוד. סנדק כבר אמרנו. עכשיו, מן הכיסא, מישהו שישים את הכיסא על התינוק, זה פחות קריטי. הכיסא של אליהו, הרי אליהו הנביא קיבל עונש מהשם, כי הוא כתרג על עם ישראל. אז בגלל שהוא כתרג על עם ישראל, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה יודע מה, אני אתן לך עונש חינוכי. מהיום והלאה אתה תשתתף בכל ברית מילה. הוא נהיה מלאך, אחרי שהוא נפטר, אליהו, הוא נהיה מלאך. בהתחלה זה היה פנחס, חזר בגלגול של אליהו הנביא אחרי כמה שנים, כמה מאות שנים. אחרי זה הוא הפיל רעב על הארץ 3 שנים, זה היה בתקופת אחאב ואיזבל, שני רשעים שהיו מלך ומלכה. והוא גזר עליהם גזירה שיהיה רעב בכל הארץ 3 שנים. התחבא במערות וזה, עד שהשם אמר לו, הגיע הזמן ללכת, ואז הפסיק הרעב, והוא לקח 450 נביאי הבעל, נביאי שקר, שהיו חוגגים פה בארץ, כל מיני בבות מזויפים, רמאים, מרמים את הציבור, עושים את עצמם נביאים, ומתנבאים בעבודה זרה, ושחט את כולם על הר הכרמל. זוכרים איפה היה השריפה הגדולה? כבר המקום שהיה בו פורענות, הר הכרמל, לא סתם שרפו את המסכנים, השוטרים האלה, שריפה ענקית, שם אליהו שחט את כל ה-450 בבות הנוכלים והשקרנים, שחט את כולם, נערות של דם היה שם. אבל הוא כתרג על עם ישראל, דיבר לא בסדר על עם ישראל, אז השם אמר לו, היום ועלה אתה, בתור מלאך תהיה בכל ברית מילה. לכן בברית מילה, אם תשימו לב, הנה, אתם רואים שם בפינה את הכיסא הגדול, זה הכיסא של אליהו. עושים לו כיסא מיוחד, סוף כל סוף זה צדיק יסוד עולם, אליהו הנביא, זכור לטוב. אז מצמניחים את הכיס, את התינוק על הכיסא של אליהו, כאילו אליהו מלאך הברית, וגם מורידים אותו, מוציאים אותו משם, נותנים אותו לסנדק, הסנדק מחזיק אותו, והמועל חותך. אחרי זה יש את הברכות, והעמידה לקריאת שם. ויקרא שמו בישראל, פלוני בן פלוני, כן? מה מכל הארבע הכי חשוב? סנדק, מועל, כיסא של אליהו, או עמידה לברכות? מנהג העולם, סנדק ומועל זה מאוד מאוד מחמירים בזה. סנדק לפעמים אין ברירה, אמרתי לכם, יש לך אבא, אבא של אשתך, הם לא כל כך צדיקים, אתה אוכל אותה, צריך לתת להם, לא נעים, במיוחד הם עוזרים לך כלכלית, אז אתה בבעיה. מועל, אין בעיה, אתה יכול לבחור מועל צדיק, אף אחד לא ייפגע.
אבא שלך לא מועל. אז אתה מביא מועל צדיק, זה קל. סנדק, תלוי במצב. עמידה לברכות, אני יכול להביא לכם ראייה מהתורה, שזה הדבר הכי חשוב. למה? מאוד חשוב מי נותן לילד את השם. כי בנתינת השם נכנסת בו הנשמה הסופית, הגמר הנשמה. וגם זה משפיע מאוד על החיים שלו, כי השם מאוד משפיע על האדם. בארץ יש אנשים קראו לילדים שלהם נמרוד, כולם כמעט רשעים מסכנים. או הרצל, שמות נוראים קראו לילדים, והילדים יצאו השם ירחם, או שקוראים להם כל מיני שמות של כל מיני השם ירחם, אלה שצועדים במצעדי תועבה. לא סתם הם נהיים ככה, זה גם תלוי מהסנדק שלהם, איך גידלו אותם ואיך אבא הזדווג עם האישה, לא סתם נהיה לו כאלה ילדים, זה לא, אין שום דבר מקרה. אבל שואלים פה המפרשים, למה הקדוש ברוך הוא לא קרא לחיות בשם? כי אם הקדוש ברוך הוא היה קורא לחיות בשם, מעצם הברכה שהשם הוא זה שנתן להם את השם, הם היו מושלמים לעד ולעולמי עולמים, לא היה יכול שיהיה בהם גם. וכל המהות של החיות, שכל החיות הן כולן פגומות, הן מלאות בתאוות ובאכזריות, רק מה, בכל חיה יש משהו שאפשר ללמוד ממנה. למשל, מכל חיה אתה לומד משהו. כבשים נכנעים, ענבה, אוכלים עשב, מסתפקים במועט, כל חיה, כלב, נאמן, כולו לב, מכל חיה אתה לומד משהו. חתול וכלב הם מכסים את הצרכים, שהם הולכים לצורסים צרכים, תרנגול, כתוב בגמרא, אפשר ללמוד ממנו איך להיות בעל טוב. למה? לפני שהוא בא להזדווג עם הנקבה שלו, הוא קודם כל מקרקר סביבה, משמח אותה, מפייס אותה, לא כמו המאצ'ו של היום. רינה, אני בבית. את מוכנה? זה לא עובד ככה, מה, אישה זה נכונה? רצים על כפתור, כן, כן, איציק, אני מוכנה. ישנה רגשות, היה לה קשה, עברה עליה משהו, היא מודאגת, אני יודע מה, לא יודע מה. קיצור, התרנגול הוא לא ישר בה, קודם כל עושה לה הצגות, ריקודים, מסביב, אחרי שהיא מתפייסת, אז היא מתמסרת לו. קיצור, בכל חיה יש איזה מעלה, אבל בסך הכל הם בהמות. מה זה בהמה? בה מה? אין בה כלום. מה, אתה רוצה להיות בהמה? עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, מה ההבדל העיקרי בין האדם לבהמות ולחיות? מה ההבדל? מי יודע? גם בחירה. לא? הרבה עוד מבחירה, זה לא נכון, גם הכלבים בוחרים. תביא לכלב בשר לבן ובשר אדום, עושה ככה, בוחר בזה. תביא מחר, גם יבחר בזה. תביא לו נקבה בצבע לבן ונקבה בצבע שחור, יש לו טעם. כלב אחד יאהב את זאת והשני יאהב את זאת, אז הם בוחרים. הם לא רובוטים, יש... פתאום בא לכלב לקפוץ למים, לשחות. אתה רואה, היום הוא שוחה, מחר הוא לא במצב רוח לשחות. אז הם בוחרים מה לעשות, נכון? לפעמים אתה אומר לכלב לעשות משהו, הוא שומע לך, לפעמים הוא לא שומע לך. מה קרה? לא בא לו עליך עכשיו. אז אתה רואה שהם בוחרים, כן. סלב קאנשס. בן אדם יודע מה הוא ומה הוא... קודם כל זה לא נכון, לבהמה יש קונסנסוס הרבה יותר טוב מהאדם. עשו באוניברסיטה, כן, סלף קונסנסוס, עשו באוניברסיטה ניסויים עם חיות, לא תאמין איזה חכמים הם. הביאו קופים והביאו סטודנטים מהאוניברסיטה. על מסך של מחשב שמו 10 מספרים, היה נדלק ריבוע עם המספר 1, אחר כך נדלק ריבוע 2, נדלק ריבוע 3, וכל פעם במקום אחר במסך. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, עד 10. ואמרו לסטודנטים, תגיד לנו מהזיכרון, תיגע איפה היו מספר 1, איפה היה 2, מקסים הגיעו ל-3, 4, זהו. אף אחד לא הגיע, אני זוכר את כל ה-10. היו תצלמות תקופים. באו, כבר ככה, קטק, כל ה-10 הוא זוכר. לא היו מנקי סופה, ולוצא לו בוטנים. כל פעם שהוא עונה נכון, מצאים לו כמה בוטנים. אוכל את הבוטנים, מבסוט, כל פעם נותנים לו, עונה ככה בקלי קלות. זאת אומרת, אתה רואה, תראה, ציפור, יש לה GPS יותר משוכלל פי מיליון מווייז. כתוב גם ציפור מצא בית ודרור כן לה. ציפור בונה כן על איזה עץ בג'ונגל של אפסטייט ניו יורק, מיליארד עצים,
הכל מלמעלה, ים ירוק, כל העצים נראים אותו דבר, היא טסה 10 קילומטר לחפש תולעים, מצאה איזה כמה תולעים עם המקור, היא טסה חזרה לקן, והיא צריכה לזכור באיזה ענף, באיזה עץ, מתוך מיליארד עצים יושבים הגוזלים שלה. איך יודעת? לנו היה לוקח 1,000 שנה למצוא את העץ. 1,000 שנה. והיא יורדת בדיוק על הקן. איזה GPS מתוחכם, כל החיים שלהם. שכר, ראית ציפור חיבונה קן? ראית איך החיות צדות? תסתכל פעם בתוכניות על החיות, שתגיע איזה שכר יש להם. איך הם מחליפים צבע, זיקית, היא יודעת מתי להיות בצבע כזה, צבע אחר, מדהים זה. בקיצור, יש להם הרבה שכל והם גם בוחרים. אז מה ההבדל בינינו לבהמה? נשמה. הגמרא אומרת, מותר האדם מן הבהמה עין. אין לאדם שום יתרון על הבהמה מלבד הנשמה הטהורה. שהיא עתידה ליתן דין וחשבון לפני הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שהנשמה תעמוד למשפט אחרי שאדם ייפטר מן העולם. אז מה זה? זה יתרון או שזה חיסרון? מי רוצה להיות במשפט? לא עדיף להיות נשר, למות יום אחד ונגמר? או איזה שימפנזה, יש לו כמה חברות, קופצים על העצים, אוכלים קצת בננות, קוקוס, שוחים קצת בים, מביאים קצת ילדים לעולם, נהנים בטבע, אין לו משכנתא, ראיתם פעם קוף עם שיער לבן? ראיתם פעם קוף קרח? ראיתם קוף עם סטרס? רועדת לו היד? מה קרה קופי קור על החיים קשים, איזה לחץ, הטרור הרג אותי, קורונה, לחץ, מסכות, אין את כל הסבל הזה, 30 שנה משכנתא, טראפיק, כל יום 4 שעות בטראפיק, מה, עדיף להיות קוף, יש, מה שהחילוני חולם, לקוף יש בקלי קלות תוך שנייה, חילוני 30 שנה עובד בשביל זה, הקוף יש לו את זה טבעי, יש לו 5 חברות, יש לו ילדים חמודים, באים, חבקים אותו, ככה, מתקרבלים איתו, יש לו אוכל בשפע, יש לו אגם, קופץ על העצים, אין לו דאגות, לא צריך לעבוד, מתי שרוצה יושן, מתי שרוצה קם, נהנה מעולם החומר, אחלה חיים יש לקוף, מה רע לו? לא רק זה, הוא גם מתגרה בנמרים, עם הזנב, תן להם כפות, עולה למעלה, סטנדאפ קומדי, פרצופים, קולות, שר, חוקד, אחלה חיים, לא? תאמינו לי, החיים של הקופים הרבה יותר טובים מ-99 מהחבר'ה שלנו בארץ. הרבה יותר טובים. אחד אלה שעובדים כמו עבדים, יום ולילה, ועניים, וקשה להם. הקוף משוחרר מהעול של העולם הזה. אז מה לא עדיף להיות בן אדם? ועוד בסוף להישפט. ועוד ללכת לקף הקלע או לגיהנום. אז איזה יתרון זה? התשובה היא, מי אמר לך להיות רשע? נתנו לך את הכלים להיות צדיק יסוד עולם ולהיכנס לעולם הבא במדרגה הכי גבוהה לנצח נצחים. כזו מתנה נתנו לך. מה ביקשו ממך? תהיה צדיק, שמור שבת, תכיר טובה, אל תהיה כפוי טובה, תהיה קשה, תסמוך עליי, תהיה אדם הגון, מנומס, נקי, מסודר, בעל לתפארת, אבא לתפארת, איש עסקים לתפארת, תאכל טוב, תתלבש טוב, תנהג במכונית נוחה, תגור בבית גדול, תביא אורחים, תביא מנקות, אין בעיה. אני לא ביקש לך לסבול. מה, חסר חרדים מיליארדרים? אני אביא לכם 10 כאלה, מטוסים פרטיים יש להם. חיים יותר טוב מכל נסיך. חרדים, שומרים שבת, שומרים מצוות, באים לתפילה בבוקר, באים למנחה ערבית, תורמים כספים, עושים ביזנס, פרויקטים, נדל"ן, יהלומים, הכל. אבל מה? שומרים מצוות. לא לוקחים ריבית מיהודי. כל מה שהתורה עשרה הם לא עושים. אלא מה רבותיי? היצר הרע משגע אותך. צור, מה תהיה דתי, לא כדאי, מה תהיה פנאט, שטויות זה. שלמה המלך היה לו הכל. כותב לך, סוף דבר הכל נשמע. את האלוהים יראה ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. זה רק זה. אתה רוצה להצליח? שמור מצוות, תירא מהשם, השם זה לא חבר שלך, אתה לא בפיקניק פה, אתה במבחן. תעמוד במבחן, תקבל ציון טוב, תצחק לנצח. יש משפט חילוני חכם מאוד, שאם הייתי יכול הייתי מכניס אותו בפרקי אבות. מהו? צוחק מי שצוחק אחרון. אחלה משפט. רק למה הם לא שומעים בכל המשפט שהם המציאו?
אתה בעצמך אומר, צוחק, אל תדאג אחי, צוחק, מי שצוחק אחרון. איך אומרים, כל קל ביג'יומו. זה בדיוק מה שהתורה אמרה עליך. אז מה אתה מתרברב עליו? גם לעצמך אתה צריך להגיד את זה. גם יומך יגיע. אלא היצר הרע מצייר לך את עצמך, אני צדיק. איך אומרים לי אחרי, אני צדיק. לא מעשן, לא שותה, לא גונב, לא משחק סנוקר. בפועל הכל הוא עושה, הרבה יותר גרוע. בקיצור, רבותיי, כשבח הוא ידע, אם הוא יקרא לחיות בשמות, זהו, לא יכול להיות שיהיה בהם גם. לכן הוא הטיל את זה על אדם. ועוד אדם שחטא, אז בכלל, זהו, קרא להם בשמות, עם כל החוכמה שבשמות, אף על פי כן, אין בהם שלמות. דבר נוסף, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו. עכשיו שעשיתי לך אישה עזר כנגדו, זכה עזר, לא זכה כנגדו, אם תהיה צדיק, אשתך תשרת אותך בחום ומכל הלב, בלי להרגיש שום בעיה עם זה. אם תהיה רשע, כוס תה יהיה קשה לה להכין לך. כל דבר יהיה במלחמות, גם נגד הדת היא תמרות. הרבה פעמים גבר הלעינה את אשתו, דתי, בסוף הגיעו לגירושין, ואחרי הגירושין היא פתאום עוזבת את הדת, מורידה את הכיסוי ראש, מלבישה איזה חצאית מיני, והולכת להיות פרוצה ובורחת עם איזה גוי למקסיקו. איך זה יכול להיות? אמא לילדים חרדים בחדר, בתלמוד תורה, הייתה מתלבשת כמו שרה אימנו, כיסוי ראש, כל רגע בודקת, מקווה כל חודש, שמירת שבת, הכנסת אורחים, כל היום התהילים, אחרי 20 שנה ככה, פתאום תוך חודש נהייתה פרוצת צמרת במקסיקו סיטי. יש כאלה נשים הרבה לצערנו, מה קרה? פשוט מאוד, אישה, כל הפעולות שלה נובעות מהלב. אף כפי שיש לה הרבה שכל והיא נבונה, לא יעזור שום דבר, תמיד הלב אצלה ינצח. לכן התורה אומרת, עדות של אישה לא מקבלים בבית דין. למה? קודם כל היא פועלת מן הרגש, וברגע שהרגש והשכל שלה התנגשו, היא התרחם על הרוצח. היא תגיד דברים אחרת ממה שהיה, כי היא יודעת שיוציאו אותו להורג. וגם, אנחנו לא רצה שבת ישראל תתבזה על הדוכן, שיתחילו להכפיש אותה, להגיד לה שקרנית, אנחנו נוכיח שאת רמאית, זה עלילה, זה קונספירציה, כדי שלא נשים לא יתבזו. וגם התורה אמרה שנשים לא יכולות להיות חיילות. היא תיפול בידיים של האויב, יעשו אותה, יעשו לה דברים נוראים, זה דבר אחרון שהשם רוצה. מה אתה נותן לחיילת להסתובב כמו גבר עם נשק, בכותל, בשטחים, כל פעם יש תקריות ודברים. הכל עושים בכוונה למרות בבורא עולם. בורא עולם חל, בת ישראל, בת מלך, כל כבודה פנימה, תן לה להתלבש צנוע, להיות אמא לילדים, להכין, לטפל, לטפח את הבית, לבשל, ללמד את הילדים מה שצריך ללמד, להתפלל, ליהנות, מה שצריך לעשות. מה אתה נותן לה להיות גבר עכשיו? נהגת מסעית, טייסת קרב, נהגת טנק, ראש ממשלה. מה זה זה? גברים רוצים להיות נשים, נשים רוצים... העולם נחרב לחלוטין. אז באמת הקדוש ברוך הוא אומר, תדע לך אדון מצ'ו, ביום שאתה מתחתן, ההורים שלך עם כל הכבוד להם, גם אם נתנו לך מיליונים, גם אם אבא שלך זה הרב הראשי, גם אם אתה בן של הבבא סאלי, ואשתך זו אישה פשוטה, והיא לא איזה מי יודע מה קדושה, ביום שהתחתנת היא קודמת להורים שלך, ועזב את אבי ואמו ודבק באשתו. רוב הבעיות בנישואים, לא רוב, אבל כמות גדולה מאוד מהבעיות, זה שהאישה נאכלת שהבעל מעדיף את ההורים שלו עליה. זה הורג אותה, מבחינה רגשית. הוא זורק לה מילים, תלמדי מאמא שלי, תלמדי מאחותי, ככה, איפה אנחנו בחר? אצל ההורים שלי, לא, אני רוצה ללכת להורים שלי, לא, לא, אבא שלי אמר, חייבים לבוא. בסדר, עם כל הכבוד לאבא שלך, התורה אמרה, ועזב את אביו ואמו, ודבק באשתו, אז מתייעץ איתי, ונחליט ביחד איפה ללכת. קיצור, לא יודעים, לא יודעים להתנהג, ואז הנישואים נאכלים, ונשחקים, ונהרסים. ולכן המצב נראה כמו שהוא נראה היום. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, איך יודעים על בן אדם שהוא חכם? יש שני סימנים. אתה רוצה עכשיו לדעת, אדם חכם או אדם טיפש? איך יודעים? מה הם שני הסימנים?
גם זה לומדים פה מהפרשה. תראו כמה דברים לומדים. אני יכול להראות להם אלפי דברים פה שלומדים ליום יום בחיים מהפרשה. אתה לא לשכוח, זה מורה עולם פה. לא איזה פסיכולוג, פסיכופת הומו מפריז, שמייעץ לזוג לבגוד אחד בשני כדי להחיות את הנישואים. עזבו אותנו מהסודים, מהחולי נפש האלה, די. הגיעו מים עד נפש מהעולם המתונף הזה. אנחנו מדברים פה עכשיו בורא עולם, מי יודע יותר טוב ממנו פסיכולוגיה, הוא ברא את הפסיכולוגיה. אז הוא אומר לך, אדוני, התחתנת, ההורים שלך, נשק להם את היד, כן אבא, כן אמא, אשתי. קודם כל אשתי, אשתי מעל הכל. אבא זה, זה תורה. עכשיו השאלה שלי היא, איך יודעים על בן אדם שהוא חכם? גמר אוניברסיטה? הרבה אנשים שגמרו אוניברסיטה, שכל של נעל יש להם. חוסיין אובמה, שמעתם עליו? הוא גמר את הרווארד לא סקול. אתם יודעים איזה קשה לגמור הרווארד לא סקול? יש אדם יותר טיפש ממנו בעולם? כל הבחירות שהוא עשה מהשוני הנשיא 8 שנים, כולם של אדם סתום לחלוטין. נתן לאיראן 150 מיליארד דולר, בשנייה מחר את מובארק, הלך עם האחים המוסלמים, עורר פה נישואים חד מיניים, עשה, אמר שהצבא ישלם על מי שרוצה לשנות את המין שלו, שיכול להיכנס לאיזה שירותים שהוא רוצה. קיצור, כל סוגיה, תאמין, הוא עשה את הדבר הכי מטומטם שאפשר. וגם ביידן, הוא גם כן מלומד. תראו איזה דברים, איזה ליצנים מושתים בנו. זאת אומרת, מה אתה רואה? שהרבה אנשים בוגרי אוניברסיטה הם במציאות, בחיי היום-יום, הם האנשים הכי מטומטמים שיש. אולי הם טובים במתמטיקה, אולי הוא טוב ברפואה, אולי הוא טוב במדע, אולי הוא ארכיטקט מעולה, אני לא מכחיש. חוכמת העולם הזה, אבל חוכמה רוחנית, זירו, אפס, סוליה עדיפה עליו. וזה אחד הסיבות, זה בגלל שהוא אוכל שרצים ואוכל לא קשה. כתוב בתורה, ונתמתם בהם, אומרת התורה שבעל פה, ונתמתם בהם. אתה תהיה מטומטם. מה זה מטומטם? מטומטם זה לא אדם טיפש. ביבי למשל, הוא לא אדם טיפש, אדם חכם, חריף, מבין עניין, קולט. קולט מהר, אינטליגנט, מלומד, תוארים, אני יודע מה, פייטר לשעבר. אדם מרשים. אבל אפס, אפס בחוכמה רוחנית. מטומטם גם הוא, על פי התורה. למה? אוכל דברים לא קשרים. זה מטמטם את היכולת. מה פירוש? האדם לא יכול להבדיל בין טוב לרע. הוא יכול להיות מתמטיקאי, יכול להיות טייס, אמרתי לכם, פיזיקאי, קבל פרס נובל למדע. אבל כשזה מגיע למה השם אוהב ומה השם שונא, תמיד הוא יבחר הפוך. גדולי האקדמיים בעד לחתן גבר עם גבר, שכולם יהיו הומואים. אין להם בעיה עם זה. תן להם להיות, אני בעד. אבל העולם יחרב. שתי דורות ככה, כל האנשים יהיו ביחד, כל הגברים, יגמר העולם. ומה יהיה עם הילדים המסכנים? ילד צריך אימא. ילד שגודל בלי אימא נדפק לו הראש, אין, לא יעזור כלום. ילד צריך אימא, צריך אבא, צריך אימא. ו-80% פשוט צריך זה אימא, לא אבא. עם אבא עוד אפשר, בלי אבא עוד אפשר לגדול, בלי אימא זה נורא. אני מכיר איזה משפחה שהאימא נפטרה בגיל צעיר ושמו את הילדות במשפחות אומנות. איזה צער זה עשה להם, ועד היום הסריטות שזה עשה להם בחיים. חרדות נטישה, ומה לא, מה הבעיות, ופסיכולוגים, מה לא. ילד צריך אימא, אתה מגדל אותו בלי אימא, הרסת לו את החיים, מלכתחילה רצחת אותו. אבל זה מנהיגים גדולים עם תוארים, ושכל של נעל יש להם. הרבה מהם, תסתכלו בעצמכם. אני אתן לכם דוגמה. סגן ראש המוסד, אמור להיות אדם חריף, שכל וחכם, ואקדמאי ואינטליגנט, או שאמור להיות פלגמט. מה הוא אמור להיות? אדם להיות גם סופר חריף, לא? על 20,000 איש אחד כזה יכול להיות סגן ראש המוסד. לא כל טמבל מביאים לכזה תפקיד. מרגלים, סוכנים, פעולות. זה צריך להיות סופר בלש, חכם, זיכרון טוב, כושר דיבור, נכון? נכון או לא? תסבירו לי בבקשה איך הטמבל הזה אמר לפני שבועיים. הגיע הזמן שראש המוסד יהיה ערבי. זה מה שהוא אמר, תראה, תסבירו לי אתם. זה מה שאני מדבר, הבנתם?
שיהיה לו את כל התוארים שבעולם, נעל יותר חכמה ממנו. זה נקרא, כשאדם רק זוכר את מה שהוא קורא, זה נקרא חמור נושא ספרים. הוא רוצה שראש המוסד יהיה ערבי, והוא אמר את זה יומיים אחרי שהערבים ירו עלינו ברחובות בלוד. אקדחים, יריות, מוות ליהודים, 10,000 ערבים בלוד הלכו וצרכו, זרקו אבנים, שברו חלונות. יומיים אחרי זה הוא אמר בראיון, הגיע הזמן שראש המוסד יהיה ערבי. זאת אומרת שכל הסודות של המדינה, סודות אטום, המרגלים, כל הסוכני ביון, כל הסודות שיש לנו עם אמריקה, כל המבצעים החשאיים, שיהיה ביד מחבל בוגד מוסלמי, שיפוצץ את כולנו במכה ביום אחד. הבנתם אז אנשים מטומטמים? זה דוגמה לבן אדם בלי תורה. אוכל שרצים, כל דבר שיש, הוא תמיד יגיד הפוך מהאמת. ויכול להיות הכי מתמטיקה איתו, ומדען, ומה לא, זיכרון פוטוגרפי. ושכל של נעל. למה? בגלל שהוא אוכל שרצים. התורה אומרת, זה לא דעה שלי. בורא עולם אומר, תאכל לא כשר, הדם שאתה מייצר מהאוכל הוא דם טמא. דם טמא נכנס במוח, שם הנשמה. הנשמה לא מתפקדת, יש בה וירוס, נגמר הסיפור. בגלל זה אתה בעד הומואים, ובגלל זה אתה בעד השמאלנים, ובגלל זה אתה שונא חרדים, ובגלל זה אתה רוצה לסגור את כל הישיבות, ואתה מוכן לתת 53 מיליארד שקל למחבלים הרוצחים שקוראים למוות שלנו כל יום, אבל מיליארד שקל לישיבות ולחרדים אתה לא מוכן לתת. אתה מוכן שכל החרדים ימותו, אבל שהאחים המוסלמים ישתלטו על המדינה. בגלל שאתה מטומטם, היה לך שכל, אולי אתה לא אוהב דת, אבל היית אומר בכל זאת, זה וזה, מי עדיף? מה עדיף? עדיף איזה חרדי בבני ברק שלומד גמרא? או עדיף המחבל הזה שרוצה לשחוט אותי ואת הילדים שלי בדם קר? למי עדיף כבר שהכסף שלי ילך? את זה אני שונא ואת זה אני שונא, אבל מי ישחט אותי? מי ישרוף אותי למוות? זה! החרדי לא רוצה לשרוף אותי למוות, לא רוצה לראות בי, לא רוצה לשחוט את התינוק שלי בלול עם סכין. הוא בסך הכל רוצה ללמוד תורה. אבל אתה טמבל, מה שאתה לא לומד, והמוח שלך טמא, ובגלל זה כל מה שהשם אוהב אתה שונא, וכל מה שהשם שונא אתה אוהב, וזה הכל מה שרואים היום. פעם החילונים לא היו ככה, כולם היו אוכלים כשר, תדעו לכם את זה. כשאני הייתי ילד, איזה חילוני יעז לאכול חזיר? מי אחד שרים, מתחרד על מה זה בכלל. אני לא אשכח איזה אחד מצפון תל אביב אמרה לי, יש מסעדה בתל אביב אוכלים קלמרי, אף אחד בכלל לא ידע מה זה. מה זה קלמרי? כן, זה כל מיני. מה יחס? חילונים, כולנו מה, אנחנו היום חרדים? איזה חילוני אכל ביום כיפור פעם? איזה חילוני אכל חמץ בפסח? חוץ מכמה חצי גויים משנקים. כולם היו בתי כנסת, אוכלו למר, יום כיפור, יום כיפור, מה זה? אבל היום זה כבר לא ככה, כמעט כולם אוכלים שרצים, כולם אוכלים בשר לא כשר, כולם אוכלים כל מיני דברים, השם מרחם, בשר וחלב ושחיטות, משהו. אז בגלל זה אתה רואה מציאות כזאת, שכל חילוני שני שאתה מכיר, מקושקש בקעקועים, כל מיני קרבולות, כל מיני עגילים מוזרים, וכולם שונאי דת. איך להתאחל? מילא, אתה לא רוצה להיות דתי, זה עניין אחד, זה תעבוד, זה יצר הרע, זה הגיוני. תורה אמרה, יצר לב האדם רע מנעורה, יש באדם, ויצר השם אלוקים, חז"ל אומרים, מה זה ויצר עם שני יהודים? יצר הטוב, יצר הרע. אוי לי מיצרי, אוי לי מיוצרי. אני פוחד מהיוצר שלי שלא לעבור על דבריו, כי אני אשלם על זה ביוקר, ואני גם פוחד מהיצר הרע שלא יפיל אותי בפח. זה הסוד במילה הזאת. ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. אז באמת בוא נעשה רק כמה סיכומים. כשהקדוש ברוך הוא בא לאדם ולחווה, הוא שאל אותם מה עשיתם. הוא ציפה שמתוודו, כן? חטאנו, אבינו, פשענו. ושלא יפילו את האשמה על השני. אני השם, אני טעיתי, אתה צודק. לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים. נחפשה דרכנו ונחקורה. ונשובה אליך. זה האדם המתאים. איך יונה באו אליו? מה, בן אדם, מה לך נרדם? יונה הנביא, קום קרא לאלוהיך. איפה אתה? אני יהודי, איש עברי, אנוכי. מה, אמר להם, אל תתאמצו, בשלי היה השער הזה. כל השער הזה באשמתי. תזרקו אותי לים, הכל יפסיק.
זרקו אותי לים. כמה אנשים היום היו אומרים, אני, בגללי אתם כולכם תמותו, זרקו אותי שאני אמות. היום אדם מקבל קורונה, הוא עולה למטוס, הוא אכפת לו, שימותו כולם. אבל יש שם זקנים, יש שם אנשים שמנים, יש שם אנשים מעשנים כבדים, יש אנשים שאם יקבלו את זה, הם כמעט בטוח ימותו. מה אכפת לו? הוא רוצה להגיע היום לארץ, מה? הוא עכשיו היה באיזה טיול, ואמרו לו שם יש לך קורונה, בסדר, הוא עולה למטוס. היי, אולי שלושה, ארבעה אנשים ימותו, משפחות יהרסו, אנשים יהפכו ליתומים, לא אכפת לו. אבל יונה אמר להם, אני לא רוצה שתמותו בגללי, זרקו אותי לים. זרקו אותו לים, הפסיקו המים, נהיה שמן הים. אבל הגויים האלה לא היו רעים, הרימו אותו חזרה, עוד פעם התחיל הסערה. אז אמרו לו, מצטערים, אדון יהודי, אנחנו רוצים להציל אותך, אנחנו רוצים למות. אמרו, אתם צודקים, זרקו אותי לים. ואז בא לוויתן, זה בעלה אותו וכל זה. אבל הקדוש ברוך הוא לנחש לא אמר איפה אתה, כי נחש אין לו תשובה. בעל חיים לא עושה תשובה. שאלתי אתכם, מה ההבדל בין בן אדם לבעל חיים? אמרתם כל מיני תשובות. התשובה הנכונה היא שאדם הוא היחיד מתוך 2 מיליון בעלי חיים שיכול לבחור כרגע לעשות פעולה שהיא נגד רצונו. עכשיו בא לו אני, מבקש עכשיו $100, אני צריך $100 להכיל את הילדים היום. הוא קמצן, הוא לא אוהב לתת. אבל אומר, בורא עולם אמר, אם בא אני, פתוח, נפתח את ידך, נתון, תיתן לו. אל ירא לבבך ותדחה לו. תיתן מכל הלב ותשמח שזכיתי אותך לתת צדקה. כי בגלל הדבר הזה יברכך השם אלוקיך בכל מעשי ידיך. כזו ברכה אתה יכול לקבל, איפה? אנשים, אני זוכר שחכם עובדיה יוסף זצ"ל היה חי, הוא היה בא לחלבים בברוקלין, איזה פעם בשנה נגיד, היו מחכים שם עשירים בתור עם נייר, עם שמות לברכה וצ'קים. כל צ'ק מינימום $18,000, $101,000 צ'קים, תרומה, אנשים טובים אוהבים לתרום. יודעים, יש לו תורה, ישיבות, זה, באו, רק בשביל לקבל ברכה מחכם, מצדיק, מוכנים $100,000 לתת. ופה יש לך ברכה מהשם, עם כל הכבוד לצדיק, השם הוא הרבה מעל כולם, נכון? ובא לו עני, הוא מבייש אותו, לך, עזוב פרזית, לך תעבוד, מה אתה מבקש כסף? אבל כתוב בתורה, אם הוא בא ומבקש כבר, מסכן כבר, מתבייש, נתון תיתן לו, אל ירא לבבך, תשמח, הוא עושה לך טובה, הוא מציל אותך מהרבה אנשים אחרים. אבל מי שלא למד תורה, למה שחילוני ייתן לעני כסף? אלא אם כן הוא אדם מטבעו רחמן, אז הוא סובל לראות אותו סובל. אז כדי להציל את עצמו מהכאב לב, הוא נותן לו. אבל אם זה חילוני לא רחמן, אדם אכזר, קשוח, גאוותן, בא לו עכשיו אני, בטח שהוא יבייש אותו. כי בנגד השכל, לך תעבוד, אני עובד, לך גם אתה נעבוד, מי אתה בכלל? מה, איך תמיז בכלל לדפוק לי בדלת להפריע לי בארוחת ערב? אבל ברגע שהוא מתחיל לחזור בתשובה והוא קורא בתורה, שבעצם העני הזה עשה לו עכשיו את התורה הכי גדולה. שהוא נותן לו כסף, הוא מציל אותו ממי יודע מכמה צרות ועונשים הרבה יותר גדולים. אז הוא אומר לו, תבוא גם אחר. כל החיים משתנים. זה מה שאני תמיד אומר. הבורות היא הסכנה הכי גדולה לאדם. הוא לא ידע תורה, חילונים בחיים לא קראו את התורה. הם מדברים נגד התורה בלי סוף, בחיים הם לא קראו את התורה, הם לא יודעים לפרש פרק אחד בתורה. אני לא מדבר סודות, רק מילולית. הם לא יודעים להסביר אף מילה בתורה, כלום. שום דבר, הם לא מכירים את השפה, הם לא יודעים לקרוא. אני אומר לכם, אני לא אומר דברים סתם. אף חילוני לא יודע לקרוא, אני מוכן לתת לכם $1,000, תביאו לי את מי שאתם רוצים, מהאוניברסיטה, שיקרא את ההפטרה בשבת בלי טעויות. בואו, איך אני יודע? על החרדים שלומדים 10 שנים תורה הם לא יודעים לקרוא. 10 שנים לומדים את השפה הזאת, אתה מעלה בן אדם למפטיר, הוא לא יודע לקרוא את ההפטרה. כל מילה שנייה טעות, שפה קשה. אז תמיד אני בתור בבית הכנסת, אני צריך מראש לתכנן למי לתת עלייה, כדי שמי שיעלה לקרוא את המפטיר זה אחד שיודע לקרוא. ולפעמים יש לך בית כנסת עם 50 איש ואחד אין. אני צריך לעלות בעצמי לקרוא את ההפטרה, אני יודע, אף אחד פה לא יודע לקרוא. כדי לא לבייש אותו. כל מילה שנייה הוא יתאה, יתחילו לצעוק, תקנו אותו, לא נעים. אז אני אומר, אני אעלה כבר, למה? אין פה אחד שידע לקרוא. אז אלה החילונים ידעו לקרוא.
הם לא פתחו בחיים שלהם ספר, מקרא, תורה, כלום. רש"י בכלל, הם לא יודעים בכלל לקרוא את האותיות, הם לא מכירים אפילו. אבל יש להם בלי סוף נאומים נגד התורה, בלי סוף. איזה דבר מוזר, תעלומה כזאת לא הייתה מעולם. בן אדם מלכלך על דבר כל החיים שלו, כל דקה בחיים שלו, יש לו שנאה תהומית לדבר הזה, הוא לא יודע מה זה. אתם מכירים עוד דבר כזה בעולם? נגיד עכשיו, יגידו לי, יש איזה מאכל שהגיע מהודו. איזה פרי. אני לא יודע מה זה. מחשימה, איזה פרי גרוע, מגעיל, שרוף אותו. אתה יודע מה זה? וואלה, אין לי מושג. אז מה אתה מקלה? מה אתה שונא את זה? חכה, תראה מה זה, תטעם, תראה פעם פעמיים מה זה, תריח, תחליט אם אתה אוהב או שונא. אני בסין יש איזה פרי, אם אתם מריחים אותו אתם מתעלפים. אין דבר יותר מסריח עם זה בעולם. אני הייתי בסין, אני עובר בשבת לבית הכנסת, יש בגואנג'ו מניין של ספרדים, ישראלים וחלבים. היה שם שבתון, כולם באים לתערוכה, הזמינו אותי שם לשבת. עכשיו ההליכה לבית כנסת 10 דקות והיה שם איזה חנות ירקות. איך שהייתי יוצא מהמלון, מתחיל הלרד כבר מ50 מטר הייתי נחנק. מהרק של הפרי הזה, הסינים מתים על הפרי הזה. לא יודע איך שכחתי את השם שלו. נוריה. אה? נוריה. נוריה? לא יודע. יש לו את השפיצים האלה, בשפיצים. כן, מלא שפיצים, כמו כיפות זה נראה. יחיד. כמו כיפות. מה לברך עליו בראש השנה? אתה יודע. שהחיין? אני לא יודע אם מברכים על כזה דבר. הוא פתח אותו, נזרק את הברכה. אז לא, במריח של זה. אה, כן, אני תרפס לבד. אה, אני פיניש? אני כסיק, או יום מוסדן, תן מנץ לו בינן, נץ אוקיי. טוב, בואו בעזרת השם נסכם. אז הקדוש ברוך הוא לנחש ישר קילל אותו. ארור אתה מכל הבהמה, מכל חיית השדה, על גחונך תלך. קצץ לו את הרגליים. מהמובן אתה זוכל. עפר תאכל כל ימי חייך, ויש שנאה בינך לבין בני אנוש. שנאה. זאת אומרת, הנחש, מה הנחש מקיש בני אדם? מה הם עשו לו? רוב החיות תוקפות בני אדם, כי רוצות לאכול. אבל הנחש פתאום בא אליך, אתה שוכב עכשיו באיזה אוהל, בא, בום, מקיש אותך. מה העניין? זה לא שאתה רוצה לאכול אותי, זה לא שעכשיו אני באתי לאיים עליך, ניסיתי לצוד אותך, סתם, שוכב פה, בא, מקיש אותי. למה זה? זה הקללה. שיבוא משיח, אז הוא יישאר בלי רגליים. גם האדם הראשון אחרי העונש שקיבל, נשאר, אחרי שעשה תשובה, נשאר בזרעת הפך תוכל לך, גם אישה יולדת בצער. זאת אומרת, המציאות לא חוזרת לקדמותה, אפילו שעשית תשובה. גם הנחש, ולא רק זה, מה זה שכתוב כאן, נחש, עפר תאכל כל ימי חייך. מה פירוש המילה כל ימי חייך? עפר תאכל, זהו, מבינים כבר, מה, מתי תאכל שאתה מת? מה זה עפר תאכל כל ימי חייך? כל מקום שכתוב כל בתורה זה בא לרבות משהו. יש כללים בתורה. כבד את אביך ואת אמך, הכוונה לרבות את אחיך הבכור. יש לך אח בכור, גם לה, גם לא תיתן כבוד. וכתוב, את השם אלוקיך תירא, אומרים מי עוד את, זה בא לרבות גם את התלמידי חכמים, את הרבנים. זאת אומרת, כל מקום שכתוב כל או את, זה בא להוסיף עוד משהו. צריכים ללכת לתורה שבעל פה לראות מה. אז שואלים, מה זה עפר תאכל כל ימי חייך? אז בהגדה של פסח אנחנו אומרים שאמר רבי אלעזר בן עזריה, כל ימיי לא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות עד שבא בן זומה, היה איזה חכם אחד, ודרשה כל ימי חייך, נכון? יש את הפסוק, תזכור את יציאת מצרים כל ימי חייך. אז החכמים אומרים, מה זה, בן זומה הוא דרש, כל ימי חייך, מה הכוונה? ימים ולילות. הנה אתה רואה שהתורה אמרה כל ימי חייך, למה צריך להגיד, תגיד ימי חייך, זה ימים. למה כל, הכוונה כל היממה, 24 שעות, ומכאן אתה רואה שצריכים להגיד, לדבר על יציאת מצרים בלילות. זה מה שאנחנו עושים בתפילת ערבית, אומרים קריאת שמע,
ובסוף אומרים את הפרשייה, ויאמר השם למשה, דבר לישראל, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם. איך זה נגמר? אני השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוקים. אני הוצאתי אתכם ממצרים כדי להיות לכם לאלוקים, לא שתהיה גוי בשם קין, לא שתהיה הומו בפריז. הוצאתי אותך בשביל להיות לך לאלוקים. ברגע שאתה לא תיתן לי להיות לאלוקים, ואתה לא תשמע בקולי, אתה מורד בי. אתה מורד בי, אתה תישא בתוצאות. ומה, למה אומרים את זה בלילה? הרי בלילה זה לא זמן ציצית. בציצית כתוב, וראיתם אותו, זה זמן רק שרואים ביום, אז לא היה חשמל, לא היה אורות. אז בציצית היה פתיל תכלת, בבוקר שמתחיל להיות אור, איך שיכולים להבדיל בין התכלת ללבן, מתחיל היום באופן רשמי. כי בלילה אי אפשר להבדיל, רואים הכל שחור כזה, לא רואים. אבל כשמתחיל להיות אור, מסתכלים, או הנה, עכשיו זה תכלת, זה לבן, ברגע זה התחיל היום. לא היה שעונים, לא היה... אז עכשיו, מה פתאום צריכים לדבר על ציצית בלילה? הרי לילה זה לא זמן של ציצית. אז הוא אומר, לא בגלל הציצית, בגלל שכתוב שם יציאת מצרים, ויציאת מצרים צריך להגיד גם בלילות. למה? כי כתוב כל ימי חייך. אז החכמים אומרים לו, זה נכון, נגיד את זה בלילה, אבל יש איזו סיבה אחרת לכל, למילה הזאת. תראו, על מילה אחת כמה דרשו. כל ימי חייך, הכוונה לרבות ימות משיח. לא רק בעולם הזה, אחרי שיבוא משיח, גם כן יצטרך להגיד. אז איזה אב האמינה היה לו להגיד? הרי שיבוא המשיח, כל המצוות יישארו, אף מצווה מהתורה לא תתבטל. אז מה פתאום שנחשוב שנפסיק להגיד קריאת שמע שיבוא משיח ולא נגיד על ציצית בתפילת ערבית? אלא מה? הגאולה תהיה כל כך מושלמת שיבוא המשיח, הגאולה תהיה כל כך מושלמת, אז יציאת מצרים תיראה עלובה ביחס לגאולה עם משיח. ביציאת מצרים 80% מעם ישראל מתו, חמושים יצאו בני ישראל ממצרים, אחד מחמישה. 80% מתו בגלל שהם סירבו לדבוק בהשם ולצאת למדבר. אמרו, עזור, נהיה דתיים פה, עזור, סבלנו, אין לנו עכשיו כוח לצאת. יש בחור הרג את כולם במכת חושך. אז הגאולה לא הייתה מושלמת, ומאז היה לנו רק צרות, ושיבוד גלויות, וחורבן בית המקדש, ואנטישמיות בכל העולם, ומחלות, ובעיות, ועניות, וגלויות. איזה מין גאולה זאת? היא לא מושלמת. אבל אחרי שיבוא המשיח, הוא מחק את כל הרשעים מהעולם, רק צדיקים נשארו יהודים וגויים, אין יותר יצר הרע, אין מחלות, וגר גויים, לא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה, וגר זאב עם כבש, והחוכמה להשם, כמיים לים מכסים, דברים נפלאים יהיו אחרי ביאת משיח. אז הגאולה תהיה כל כך מושלמת, שזה ייראה מגוחך לדבר על הגאולה של יציאת מצרים. שהשם עשה לנו, וטיבת המצרים בעיה, נגידו מה, אתה משווה את זה למה שקרה עכשיו? תראה מה זה, כל העולם, אין יותר רע בעולם, אין מוות, אין מחלות, מה עכשיו גאולה? אז אומרים לך חז"ל, לא, אל תהיה כפוי טובה. נכון שכבר היציאת מצרים היא פחות חשובה, כי עכשיו נגאלנו סופית, אבל אל תשכח מאיפה באת, זה החיבור. אז המילה כל ימי חייך זה בא גם לדבר על ימות משיח. למה אני מספר לכם את כל זה? יש קשר פה בפרשה כתוב, ולנחש השם אמר, שימו לב, כי עשית זאת, ארור אתה מכל הבהמה. לא כתוב כל ימי חייך, ארור אתה. מכל חיית השדה, על גחונך תלך, לא כתוב כל ימי חייך. ואפר תאכל כל ימי חייך. למה בשניים האחרים לא כתוב כל ימי חייך? מסבירים חז"ל, זה הנביא ישעיה אומר. הנביא ישעיה אומר, מתאר את ימות משיח, אחרי שהעולם תוקן במלכות שדי, אחרי שהוא גומר את כל הדברים הנפלאים לתאר אותם, הוא מסיים בפסוק מוזר. ונחש, עפר לחמו. ככה נגמרת הנבואה. מה עכשיו נזכרת לנו בנחש? אמרת לנו את כל הנפלאות שבעולם, אין מלחמות יותר, וגר גזל עם כבש, וכולם צמאים לתורה ולהשם, ועם ישראל עכשיו בשיא התהילה שלו, פתאום, ונחש עפר לחמו. משמע, כל העולם תוקן חוץ מדבר אחד. הקללה שהשם נתן לנחש, הוא אמר לו, כל ימי חייך לרבות את ימות המשיח. גם אז אתה תאכל, כל מה שתאכל יהיה לך טעם של חול. למה? אתה כפוי טובה.
הנחש הלך והכתיא את האדם. עכשיו, למה הנחש הכתיא את האדם וחווה? לא תאמין. מה יש לו עכשיו לנחש איתם? חסר לו מה? כל הטבע שלו, כל הזה, מה? אלא כתוב שהוא חשק בחווה. הייתה כל כך יפה, הוא ראה אותם מזדווגים. וחשק במינית. ועד היום יש בטבע של הנחשים תאווה מינית לנשים. הגמרא אומרת, אם נחש רודף אחרי אישה, קודם כל שהיא תרוץ למים, כי כשהוא מגיע למים הוא הולך לפי ריח. הוא מריח במהירות האדמה והוא יודע איפה ללכת. אם היא נכנסת למים, הוא לא יכול להיכנס שם, הוא לא יודע איפה היא. זהו. אם אין מים, שתפשוט את הבגד העליון שלה, תזרוק את זה לצד אחד, זה תרוץ לצד השני. הוא מיד הולך על הריח, הולך, מתקרבץ סביב הסוודר שלה, או מה שהיא לבשה, תראו אותו איך הוא ככה, מדהים. גם הביאו לנחש עכבר, והביאו לו עכבר עטוף בחיתול כזה, כמו חול כזה, מלא פיפוץ וזה, שמנו לו את שניהם, אכל את זה עם החיתול. למה? זה העכבר הזה אמור להיות יותר טעים. מה אתה אוכל עכשיו? לא מרגיש טעם. כל מה שאתה אוכל, טעם של חול. זה מה שאומרים, הרבה פעמים אתה רואה רשע ומקנים בו. שהקדוש ברוך הוא נתן לו מיליונים, אבל הוא מחלל שבת, הוא גנב, הוא נואף, הוא עובד עבודה זרה, הוא פושע, ראש מאפיה, רוצח. יש לו כאלה מכוניות ויאכטות ומשרתים ומסכנים הצדיקים בקושי. יש להם כסף ללחם לשבת. מה הולך פה? אלא כתוב בסוף פרשת ואתחנן, שהקדוש ברוך הוא אומר, אני משלם לרשע אל פניו לעבידו. לא האחר לשלם לו, אל פניו אשלם לו לעבידו. זאת אומרת, שרואים שאדם בערוב ימיו, גיל 50-60, רשע גדול, לא שומר מצוות, שונא דת, פתאום מתעשר ועושה מיליונים ואקזיט והייטק ולא יודע מה. הוא המסכן הכי גדול בעולם. כל עוד החילוני עוד סובל וחוטף מכות, יש עוד תקווה. השם עוד לא מחק אותו. אז אדרבה סימן טוב בשבילו. אין לו כסף, צרות, בעיות, משכנתה, כל מיני בעיות, עוד לא מחקת אותו. ברגע שכבר נתת לו עושר עד בלי די, כך, תרוויח את זה, הוא מחו כבר. למה? כשהוא אומר, אני אלקנה משלם לאוהביי, לשומרי מצוותיי, לאלף דור. אני מעכב להם את השכר לעולם הבא, וברשעים כתוב ומשלם לשונאיו אל פניו לעבידו. לא האחר לשלם לו, פסוק מפורש. אני לא מאחר לשלם לו, אני משלם לו בעולם הזה, כי עולם הבא אין לו. אז מה, מתי אני אשלם לו על כמה מצוות שהוא עשה? יש לו מזוזה בדלת, אכל פה ושם כשר, ופעם בחיים שלו ענה אמן. יש לו כמה מצוות, הניח תפילין בבר מצווה בשביל הצלם, יש לו כמה מצוות בחיים, אז מתי כשבח הוא ייתן לו לאותו אחד את השכר? אז הוא נותן לו בעולם הזה, שהוא עולם זמני והוא חולף כרגע. אבל הצדיקים, עין לא ראתה זולתך, ככה כתוב, חכה מה מחכה לכם. כל התענוגות של העולם הזה, של כל האנשים ביחד מתחילתו ועד סופו, כל תענוג שרק חשבת עליו, תחבר את הכל ביחד, לא ישווה לשעה אחת של שכר של הצדיקים בעולם הבא. ומי שלא ישמור שבת ולא יתפלל ולא יהיה ישר ולא יתקן את המידות, יאכל אותה, הוא יפסיד את כל זה. לא כואב הלב? בשביל מה נסעתי 4.5 שעות עד למרגל? אמרו לי, לא כולם פה שומרים שבת, כאלה באים בשבת לבית כנסת באוטו. אמרתי, חבל, אם בן אדם בא כבר לבית כנסת באוטו, סימן של לב טוב יש לו. והוא רוצה את קרבת השם, והוא עושה חשבון להשם. הוא בא לבית כנסת, הוא לא הולך לבר, הוא לא הולך לחוף הים, הוא בא לבית כנסת באותו. אז לקרוא לו פושע קשה. מצד שני הוא עושה את הפשע הכי גדול בתורה. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. מניע את האוטו של האוטו. התורה אומר, מחלל שבת מות יומת, מות בעולם הזה, יומת בעולם הבא, ונכרתה הנפש האם מהמאה, קורטים את נשמתו לעד ולעולמי עולמים. מסכן, הוא בא לעשות מצווה ואוכל אותה, עושה את העבירה הכי חמורה בתורה. אז מישהו צריך להעיר אותו. מי יעיר אותו? אם כולם ישתקו וירחמו עליו ככה בשקט, 30 שנה יבוא באוטו. והוא עוד חושב, זה צדיק אני מסורתי, אני בא לבית כנסת כל שבת, הוא מסתכל על חילונים אחרים ברחמים. מסכנים אלה, פעם אחת היו בבית כנסת. ובתכלס, אין הבדל, הוא ברור, ושניהם מחללים שבת.
יש לי כמובן עוד הרבה הרבה מה להגיד, אבל רק שאלה אחת לא עניתי לכם ובזה נסיים. שאלתי אתכם מה הם שני הסימנים שעושים שהאדם יהיה חכם. שכחתם מזה כבר, אה? כשהאדם לומד גמרא, המוח שלו נהיה חד. הוא יכול לעבור שעה לדבר על דברים אחרים, ובסוף הוא זוכר לפני שעה איזו שאלה הוא נשארת פתוחה. כשהאדם לא לומד, אחרי 20 שניות הוא לא זוכר על מה דיברו בכלל. הוא רק עבר לנושא אחר, השיח את דעתו, תן לו עכשיו שעה, הוא לא ייזכר. למה? המוח חלוד. כשהמוח רגיל, כל היום סוגיות, כל היום, אז הוא כמו פרארי, בום, הכל במהירות, הכל מתחבר לו גם, הוא רואה הכל ברור. כמו החזוני שאומר, אז הוא רואה את החיים בצורה בהירה, שהוא מתנתק מתאבות החומר. אז רואה את העולם בעיניים בהירות, שהתנתק מכבלי היצר וכבלי החומר, חופשי מרעבון תאווני, אלה המילים של גדול הדור החזון איש, חופשי מרעבון תאווני, אין לו תאוות נשים, תאוות ממון, תאוות כבוד, תאוות כסף, תאוות מיטה, תאוות עצלות, תאוות שטויות, אין לו את כל זה. ברגע אחד, שעה אחת התנתקת מזה, ואתה עכשיו יושב ולומד תורה, אתה רואה הכל בעיניים בהירות, פתאום אתה רואה מה זה ימין, מה זה שמאל, מה זה תמים, מה זה טהור, מה אמת, מה שקר, מה כדאי, מה לא כדאי, מה השקעה טובה, מה לא, הכל ברור. אבל ברגע שאתה בבוץ, מריח שבבוץ, אתה לא מריח כלום. אז באמת, מה הם שני הסימנים? א', בושה וב', פחד. איפה לומדים את זה? מה הפעולה הראשונה שאדם וחווה עשו איך שהם אכלו מעץ הדעת? לפני זה הם היו כמו בהמות, מסתובבים ערומים, לא מתביישים. איך שאכלו מעץ הדעת ונכנס בהם דעת, ישר החביאו את האיברים שלהם. רצו, לקחו עלי תאנים, תפרו לעצמם שמלה והתעטפו בהם. למה לפני זה הם מסתובבו כמו קופים? קופים אין בהם בעיה, מסתובבים ערומים. חיות לא אכפת להם, מסתובבים ליד אנשים. אין להם בושה, אצל חיה אין בושה. לא קיים מושג בושה אצל חיות. אלא רבות, תינוק, ילד קטן בן שנה, נגע במשהו בלי רשות, אומר לו, נו, פעם שנייה אם הוא רוצה לו שיט היד והוא מסתכל, הסתכלת עליו, הוא מסובב את הפנים. תבוא לצד השני, הוא מסובב את הפנים. 10 פעמים, הוא לא יכול להסתכל לך בפנים. הוא בן שנה, עומד מבושה. מי לימד אותו את בושה? זה הנשמה של הבן אדם, זה דבר אינטגרלי בנשמה. אתה נולד עם המידה הזאת של בושה, ולכן יש לך לעשות את העולם שאתה תרוויח את השכר. שלא יהיה נעמה דקיסופה, שלא יהיה לכם בושה, שנותנים לך נדבה, אתה לא נהנה, אבל כשאתה עובד בשביל זה, אתה מרוויח, אתה נהנה. אז איך שהם אכלו מעץ הדעת, נכנסה להם בושה. ודבר שני, כמה שאדם יותר מפחד, אשרי אדם מפחד תמיד. ככה אמר שלמה המלך. דוד המלך אמר, סמר מפחדך בשרי. בתורה כתוב 9 פעמים לאהוב השם, 18 פעמים כתוב לפחד מהשם. כפול. ויראת מהשם אלוקיך. כי מה השם אלוקיך שואל מעמך? כי אם, רק דבר אחד, כי אם להירא את השם. רק זה תהיה לך, יירא ממני, הכל יהיה בסדר. יש לך בוס, אתה מבין, אני לא חבר שלך מהטירונות. תשמע בקולי תרוויח, לא תשמע תאכל אותה בגדול. ברגע שאתה הבנת את זה, אתה נהיה צדיק. אין לך אומץ. אתה יודע, אתה מוסרד ואתה מוקלט, ובסוף יביאו לך את הדוח. אז ברגע שנכנס לך פחד ובושה, אתה אדם חכם. ילדים חכמים לא נוגעים בכל דבר, לא קופצים, לא משתוללים, לא נוהגים כמו משוגעים. פוץ! לא קופץ. למה? אני מפחד. טוב מאוד, סימן שאתה חכם. מטומטם קופץ מקומה שלישית, למים. מי שחכם לא קופץ, מה עולה סלעים, יפגע לי בראש, ישבור לי את עמוד השדרה. הבנתם רבותיי, וכסיכון שאתה רואה ילד שיש לו בושה ופחד, זכית. אבל אתם רואים בדור שלנו אנשים איבדו צלם אנוש. אין בושה, אתם רואים אנשים מסתובבות כמו בהמות, בלי בגדים בכלל. מסתובבות עם חזיות, עם תחתונים, עם בגדים, הולכות במיאמי באמצע הרחוב, נכנסים לחנות עם בגדים. בלי בגדים, זה נורא והיום. אנשים לא מתביישים, יש חופים, מסתובבים בכלל בלי בגדים. ולא מתביישים בכלל, אמא לילדים, עוברים כל מיני סודים, מסתכלים עליה. היא נהייתה במדרגה יותר גרועה מבעל חיים. ממש בעל חיים. אין, זה בן אדם מבצל מנוש.
הסימן לזה שאתה רוחני זה הבושה. עובדה, הרבה אנשים שחוזרים בתשובה, כל דבר קטן עושים חשבון, מה יגידו, מה זה, בסביבה. לפני זה מתי היה אכפת לו מה יגידו? אף פעם לא אכפת לו, הוא היה במדרגת בהמה. עכשיו שסוף סוף הוא התחיל ללמוד תורה, הוא הבין מה זה הבושה. ותדעו לכם, בעולם הבא עיקר האונס זה הבושה. זה דבר כל כך כואב. אדם מוכן לשלם מיליון דולר שלא תתפרסם עליו כתבה אחת מביכה בעיתון. מיליון הוא ישלם. עבד 20 שנה של המיליון האלה. קח את זה, עשה טובה, רק תגנוס את הכתבה. לא יכול, אני לא יכול להסתכל ברחובות, לצאת לרחוב, אני אמות מבושה. אנשים התאבדו בגלל שעמדו לפרסם עליהם איזה דבר מביך. התאבדו. ראיתם בקרב אגרוף שאחד מפיל את השני והוא כבר גוסס עוד שם ימות בבית חולים? דבר ראשון הוא עושה, תופס את החבלים ועומד ומנפנף לקהל. אתה עכשיו מנפנף לקהל, קרבו אותך, הראש שלך נשבר, עמוד השברה שלך נקלש. העיקר למנוע את הדקה בושה. לא אכפת לו מהכאב הפיזי, זה לא נוגע לו בכלל. העיקר למנוע את הדקה בושה. הבושה היא נוראית, אדם שיש לו את הבושה הוא מול בורא עולם. מראים לך את כל העבירות שעשית בסתר, את כל התככים, את כל השקרים, את כל הצביעות שלך, כל הבהמיות שלך, וואו, אתה משתגע, שם זה עולם האמת, שם הכל ברור. שם אתה מבין מה עשית, ואתה רואה גם את כל ההשלכות של זה. שהלכת ילדים לפאבליק סקול, הפכת אותם לרומואים, הפכת אותם לסוני רבנים, לסוני תורה, למחלל השבת, מילים קשקושים, קעקועים, מאשמים, סמים, תרבות אמריקאית של פוחזים. הכל עליך. אתה צריך לשלם על כל העבירות שלהם, הילדים שלהם, עליך עד סוף כל הדורות. פתאום אתה מבין מה עשית, אתה אומר, וואו, איך אני אחזור לנקודת ההתחלה, מאיפה אני אתחיל? מזלנו. שאם בן אדם באמת שובר את ליבו בתשובה, לב נשבר ונדכה, אלוקים לא תפסה. שברכו ברחמיו הרבים, אפילו לנבוזרדן שרצח 20 מיליון איש, השם, הוא בא לחזור בתשובה, התגייר וקיבלו אותו. רחב הזונה שהייתה מחטיאת הרבים 40 שנה, התגיירה, חזרה בתשובה, התחתנה עם יהושע בן נון. רותו מואביה, יתרו היה אפיפיור, המאסטר של כל העבודה זרה בעולם, לימד את כולם עבודה זרה למרות בהשם. בא, התגייר, חזר בתשובה, נהיה חותם של משה רבנו. אנחנו לא כאלה גרועים. אף אחד מהאנשים פה זה לא רחב הזונה בתקופת רשעותה. אף אחד מאיתנו זה לא נבוזרדן, רצח 20 מיליון איש. ואף אחד מאיתנו זה לא המאסטר של העבודה זרה, מחטיאה רבים במסות. אז אם הם יכלו לעשות תשובה, זה נותן לנו תקווה. גם אנחנו יכולים לעשות תשובה, אבל אם אין אני לי, מי לי? אם אדם לא מתעורר, אף אחד לא יעשה בשבילך את העבודה. תתחיל צעד ועוד צעד. מתחילים, קח לך כמה ספרים, תן לכל מי שאתה מכיר, מתנה קניתי לך. זה מציל חיים הספרים האלה, זה אוצר. שם בלי סוף הוכחות, דברים על החיים, אנשים קוראים את זה משתגעים, גויים, רק קוראים את זה באנגלית, מיד אני מקבל אימייל. גרנטי! Help me to convert. ישר, אני יודע אם אני עכשיו תופס גוי, נותן לו את זה, אני יודע בעוד שבוע, אני מקבל ממנו אימייל, מתחנן להתגייר. אז אם גויים ככה, אז אתם מה? תמצאו את האנשים, אנחנו יש שם דיסקים בחינם, הכל. תתנו להם, תציל גם עוד נשמות על הדרך. אם אתה מציל כאן, שניים, שלושה בזכותך, חזרו בתשובה, נתת להם ספרים, כל המצוות שלהם בא לך לחשבון. זכות ענקית. יהיה רצון שנזכה תמיד לעשות את רצון השם, נתפלל עכשיו ערבית ברשותכם, וסיימנו, תודה רבה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה לראש ברוך הוא לזכות את ישראל.